ידידי ידידיה, קדימה. טוב, רואים את המסך שלי? מצגת אצלך. טוב, אני מקווה שרואים את המסך שלי. כן, רואים, הכל נראה טוב מאוד. טוב, אז אתם יודעים שבעצם there is no cloud. כן. שהכל זה סתם מחשבים של אנשים אחרים במקומות אחרים. כמו שנדב הציג, אני רוצה להציג קצת מה OpenApp עושה בתחום הענן. וכמו שנדב גם אמר, אני מאוד אוהב שקוטעים אותי וצועקים לי קריאות ביניים, שאני מדבר שטויות, ושאולי אני אתרכז בדברים יותר משמעותיים ואספר דברים מעניינים. אז רגע, אני כבר קוטע אותך. רואים את הווידאוים בצד, אם אני לא טועה. אתה יכול להזיז את זה, או שזה נוח לך ככה יותר? זה ממש באג של זום. אולי כמה משתמש בביג בלו באסטר. טוב, בסדר, רק שזה לא יסתיר איזשהו מידע חשוב. כן, טוב, מקסימום. במהלך המצגת, תהיה עירני. ישחק עם זה. כן, בדיוק. כן, זה טיפשי, זה באמת באג של זום, אבל לא, דווקא השתמשתי הרבה, וטוב, בסדר. יאללה, קדימה, סליחה על ההפרעה. כן, אני חייב לומר שהגרסת זום ללינוקס היא בערך 7 צעדים מפגרת מגרסת זום למערכות הפעלה אחרות, שאני לא אזכיר את שמם. וזה רק בגלל שהם לא משקיעים בגרסת הלינוקס. אבל בסדר. אני כמובן מזדהה איתך. כן, מצוין. אז כמו שאמרתי, באמת, תדברו, תפריעו, כי המטרה שלי לייצר דיון ולייצר אינטראקציה ולא רק למכור. וברחתי לעוד כמה נושאים מעבר להתמקדות באז'ור ובאריאל, שזה כאילו הטייטל של הפתרון שלנו, כדי להציג פתרון יותר שלם ויותר מלא וגם הסתכלות קדימה, ותבחרו איך לקחת את זה. אז קצת הקדמה כדי שניכנס לעניינים, על אף שאני מניח שכולם כבר מכירים את זה, אבל זה קורה לאט. כמעט כל הארגונים שנמצאים איתנו מחזיקים אצלם on-premise מערכות וירטואליזציה, לרוב VMware, עננים פרטיים כאלה שנותנים גמישויות במגבלות, כן? כבר היה, אני מכיר מקומות שהיה עדכון ב-VMware וכל המערכת קרסה, דבר שלא אמור לקרות בענן. המשאבים המקומיים הם לרוב בכמה סדרי גודל יותר מוגבלים מאשר משאבים בענן. זאת אומרת, גם אם יש לכם מערכת וירטואל גדולה וחזקה והכל, אתם לא יכולים עכשיו מ-0 ל-100 לתת עוד 100 שרתים, או לתת עוד 1,000 ליבות, או לא יודע כמה ג'יגה בייטים של זיכרון. פשוט זה לא נמצא, צריך לקנות ברזלים, בענן לא צריך לקנות ברזל. יש לנו, אני חושב, אני היום רשאי עצמי לומר שיש 4 שחקנים גדולים בענן הציבורי, והוספתי להרצאה שלי קצת את חברת אורקל, שמאוד מאוד רוצה להיכנס לפתרונות הענן בישראל, ואנחנו בקשר איתם כבר הרבה זמן, ויש לנו גם כמה מערכות אצלם, אמנם לא מערכות עצומות, אבל מערכות מודל יפות, ואני בהמשך אתן קצת דקויות, מה אני מוצא שמעניין אצל כל ספק ענן, כי אמנם סוג השירותים שהם נותנים הם דומים, אפילו דומים מאוד, אבל יש כמה דקויות שיש אותם פה ואין אותם שם, שהן יותר טובות במקום הזה, פחות טובות במקום שם. אני אתן באמת דוגמה, אורקל הם הראשונים מבין כל השחקנים האלה שיקימו חוות שרתים בישראל, אמורה להיכנס ממש בשבועות הקרובים מולנו פה בירושלים, מול OpenApp, ו-OpenApp כמובן יבואו ללטף את השרתים פעמיים ביום, ולכן זה יכול להיות משמעותי. במקומות שבהם יש משמעות, כמו וידאו וכאלה, שתפעמים מרחק כנס אחר. אני רק רוצה להגיד שיש כמה תצורות בענן, וזה כדי קצת להיכנס למושגים. יש לנו מערכות בענן, ואני מניח שרבים מכם, כמו שהיה פעם, זאת אומרת, מה עשו בהתחלה, ואנחנו כבר עשינו AWS, לפני, לא יודע, 5-6 שנים, לקחנו את ה-Web Server ואת הדאטאבייס שהיו on-premise, והקמנו אותם בשרתים שלקחנו מספקי הענן. אז זו תצורה שהיא לא מקדמת לשירותים המתקדמים בענן, בסדר? זו תצורה של בוא ניקח את השרתים שאנחנו מחזיקים פה ונעשה אותם שם, לא לזה אנחנו חותרים.
אנחנו חותרים לתצורה יותר מתקדמת, שפה אני מסביר בגדול מהי, ואחרי זה אני אסביר איך ממשים אותה בענן, של איזשהו לוד בלנסר, שכולל אולי גם איזה וואף, כן, שיגן עלינו וישמור עלינו, איזה שהם ערימת שרתי וויב שיושבת, זה לא משנה בכלל אם זה שרתים או קונטיינרים או, או מנגנון שמקבל את בקשות הוויב, מול דאטאבייס, דאטאבייסים, יכול להיות גם פה גמישות, קאש נכנס יותר ויותר משמעותי בעולם המודל, אי אפשר בלעדיו, ואיזשהו סטורג', אז פה יש תמונה של הרימה של דיסקים, בסוף יש גם דיסקים מאחורה, אבל זה יכול להיות מה שנקרא NFS, ויכול להיות מה שנקרא Object Storage, יש המון, המון פתרונות חשובים ומשמעותיים בתחום הסטורג', שבסוף צריכים לצלול למערכת, אבל זה המבנה הסכמטי של מערכות אינטרנט, לא משנה אם זה בענן פרטי או בענן ציבורי, אבל לשם אנחנו חותרים ואת זה צריכים ליישם. מה יש לנו בענן שאנחנו משתמשים? זה שירותים מנועלים. עכשיו, צריך להבין שמבחינת אחת החוזקות של שימושים בעננים ציבוריים ולא בעננים פרטיים, זה להשתמש בשירותים מנועלים, שזה אומר, עכשיו אני צריך דאטאבייס, אני לא מקים VM שלי, מכונת לינוקס לצורך העניין, ושם עליה MariaDB, אלא אני קונה שירות דאטאבייס מהענן, שנותן לי עדכוני תוכנה, שנותן לי תמיכה, שנותן לי סט של כלים לנהל ולדבג ולהבין מה קורה במערכת הזאת, בלי שאני צריך להקים אותה. זה לא שאנחנו לא יודעים לעשות כל הדברים האלה בעצמנו, אבל אנחנו רוצים לקנות אותם מישהו אחר ולהשתמש ביכולות שנותנים לנו. עכשיו, זה לא תמיד נכון, אני, בהמשך אתם תראו דוגמאות שבה אני אומר, אוקיי, יש שירות ענן מנועל, אני דווקא לא משתמש בו כי מצאתי אותו לא מתאים, או העלות תועלת שלו היא לא שווה. אבל יש יתרון גדול בלשתמש שירותים מנועלים שלא צריכים לשדרג אותם, שלא צריכים ללטף אותם, אלא משתמשים בהם איזה סרוויס. ואיזה שירותים מנועלים מחכמים בעננים למיניהם, שירותים כמו בסיסי נתונים, MySQL, Postgres וכאלה, שירותי קאש, היום זה בעיקר Redis, פעם היה גם Memcache, אחסון, בסדר, NFS, Object Storage, כל הדברים האלה, אז אנחנו יודעים לתת הכל בלינוקסים שאנחנו מקימים, אבל בענן אנחנו רוצים לקחת את זה כשירות מספק הענן. שירותים של Web Application Firewall, שזה בעצם איזשהו gateway שיושב לפני השרתים שלנו, ושומר עלינו מהתקפות ידועות. שירותים של Load Balancing, שמעבירים את התעבורה בין השרתים שלנו. רשתות שהן פרטיות, סגורות וחסומות, כדי שלא תהיה גישה מבחוץ למערכות שלנו. ובאמת, כשרוצים להרים עוד דאטאבייס, להבדיל מהתקנת הלינוקס, שאני מניח שחלקכם כבר עשיתם, זה יותר מהר לעשות ארבע קליקים בענן, מאשר להרים שרת של MariaDB. ויש לזה יתרונות. ומה עוד יש לנו בענן, מאוד מאוד משמעותי, זה שירותים של אלסטיות, בסדר? שזה אומר, המטרה היא שהגודל של המערכת, שהגודל של המערכת יהיה דינמי, כדי שהוא יהיה גדול וחזק, כשצריך, והוא יהיה קטן וזול כשהסטודנטים ישנים. עכשיו, הסטודנטים באמת לא ישנים אף פעם, יש סביב השעון בכל מערכת גדולה סטודנטים פעילים במערכת, אבל בשתיים בלילה יש קצת פחות סטודנטים מאשר בעשר בבוקר, ואפשר להרשות לעצמנו להקטין את המשאבים. אז באזור הדאטאבייס, בענן, זה בעיקר עם כמות של באזור הווב סרבר, זה כמות שרתי ווב, שזמינה או לא זמינה, אפשר להגדיל ולהקטין את זה. עכשיו, זה יכול להיות גם מבוסס על סקדג'ולינג, באמת להגדיר סוף שבוע, לילה וכאלה דברים, זה יכול להיות גם מבוסס על אומס, ובאזור הדאטאבייס, הפתרונות הנוחים בענן זה להקים סלייבים, במודל, אני חושב, ב-3.8, אולי ב-3.9, אני לא אתפסו אותי על הגרסה, יודע לעבוד בצורה גמישה מול סלייבים, ודבר נוסף שאפשר לעשות מבחינת סקיילינג זה לקרוא את הדאטה שבתוך מודל. זאת אומרת, בסוף אנחנו יודעים בשנה וחצי האחרונות של הקורונה, אנחנו יודעים מה הפעילויות שמאמיסות את המערכת שלנו. פעילות שוטפת של סטודנט היא מתחלקת טוב על כל היום.
בשעה 10 סטודנט A מגיש את המטלה שלו, ובשעה 11 סטודנט B יתעורר וקורא את המצגת שלו. אבל יש לנו דברים שאנחנו יודעים שזה מעמיס, למשל מבחנים, כשמתחיל מבחן ב-9 בבוקר, ויש לי עכשיו 20 קורסים בו זמנית, 2,000 סטודנטים או 3,000 סטודנטים שצריכים לעשות מבחן עכשיו, זה משהו שאנחנו יודעים שייתן פיק במודל. עכשיו, זה פיק ברמה שקשה להשתמש באלסטיות של עומסים, כי זה לא פיק שהוא עולה לאט לאט, אלא זה פיק שבשעה 09:00, 3,000 סטודנטים נכנסים, ובמערכות אלסטיות שעולות לפי העומס, לוקח חצי דקה עד שעולה עוד שרת עד שנוסף. אז בעצם צריך לייצר, להכין את העומסים האלה מראש. אז אופציה אחת היא כמובן, אנחנו יודעים תקופת מבחנים, אנחנו יודעים מתי יש, לבוא בזמן עם השעון ולעשות את זה, והאופציה היותר נכונה ויותר מתקדמת, שעליה אנחנו מתקדמים היום, זה לקרוא את הדאטה במודל, הרי הדאטה נמצא במודל, אני יכול לדעת שבמודל היום, בשעה 9, יהיה לי כך וכך מבחנים, אז לדאוג שברבע ל-9 או ב-8:30 או ב-8, אני כבר מעמיד משאבים הרבה יותר משמעותיים בשביל הדבר הזה. כמובן שבענן אני יכול בקלות לקבוע לוגיקות, כמה אני מוסיף, מתי אני מוסיף, איך אני מוסיף, והמשאבים הם כביכול בלתי מוגבלים, עוד פעם, בלתי מוגבלים זה ככה אמירה לא מדויקת, אבל באופן יחסי לצרכים שלנו הם בלתי מוגבלים, לפחות מה שראיתי באקדמיה בישראל, לא יודע אם כל העולם משתמש בזה, אני לא בבעיה, אבל כרגע אנחנו עדיין במצב שהמשאבים הם בלתי מוגבלים. בגדול, איך נראית האפליקציה של אריאל באז'ור, אנחנו בערך שנה וחצי, שנתיים, נמצאים כבר עם אריאל באז'ור פרודקשן, עובד, לא שלא היו חריקות, היו חריקות, אבל בחודשים האחרונים בוודאי, אולי אפילו בשנה האחרונה, זה עובד מאוד מאוד יציב ומאוד חלק. בגדול התצורה היא כזאת, משתמשים באז'ור אפליקיישן גייטווי, או באז'ור לוד בלנסר, זה תלוי. בסופו של דבר יש באמצע, מה שאתם רואים פה בענן האמצעי, מה שמכונה באז'ור VMSS, Virtual Machine Scale Set, שזה בעצם סט של מכונות שהוא מתנפח ומתכווץ על פי הצורך. יש שם גם רולים של עומס וגם רולים של סקג'ולינג, כדי שבלילות, בסופי שבוע, נרד לכמות קטנה של מכונות, ובמצב של עומסים נעלה לכמות גדולה יותר של מכונות, של 7 מכונות, של 10 מכונות, של 15 מכונות, כמה שצריך. זה שירות מנועל של אז'ור, שבתוכו יש אימג'ים של לינוקסים שאנחנו יצרנו. אנחנו יודעים לייצר את האימג' של לינוקס, יודעים לעדכן אותו, יודעים לעשות כל מה שצריך. גם כן יש פה תהליכים של סקריפטים, כי יש שאלות גדולות, כמובן, בשביל להקין איזו חבילה חסרה, או בשביל להדכן גרסה מינורית, לא בטוח שכדאי להכין אימג' חדש, זה מייגע. בכל מקרה, כשהמכונה עולה, היא מריצה איזשהו סקריפט, שמושך את הגרסה המודכנת של המודל, ושעושה כל מיני דברים שאנחנו רוצים שהיא תעשה, אז אין בעיה להוסיף בסקריפט הזה עוד איזו שורה של DNF install משהו, של משהה את ההעלאה שלו בעוד 10 שניות, זה חסר משמעות, אבל כן בשלב מסוים נרצה לעדכן את האימג'ים, יש פה איזשהו איזון שצריך להחליט, מתי אני מוסיף שורות בסקריפט, מתי אני מחליף את האימג', עוד פעם לפי השימוש, לפי הצורך, לפי התחושות. אנחנו משתמשים ב-MySQL מנוהל באז'ור, התחלנו דווקא עם MySQL ולא עם MariaDB, כי MySQL היה יותר חלק, ויש לאז'ור כל מיני, זה תמיד מדהים אותי לראות שבעצם הם מריצים את ה-MySQL ואת ה-MariaDB שלהם על מכונות Windows, כי בכל זאת זה אז'ור שייך לאיזושהי חברה שאומנם הוציאה השבוע הפצה של לינוקס, אבל יש להם היסטוריה של שימוש ב-Windows. אבל זה עובד ועובד יפה. אז אנחנו משתמשים בשירות המנוהל שלהם, עשינו איזשהו פאץ' קטן במודל שניגש גם ל-MySQL בצורה מוצפנת, אנקריפטד לפי ההמלצות שלהם,
לא בטוח שזה קריטי, כשעובדים בתוך הרשת הסגורה שלך, אם זה באמת משנה אם אתה עובד אנקריפטד או דן אנקריפטד, אבל אם רוצים גם את זה אפשר לעשות. אנחנו משתמשים, NFS של אג'ור הוא בעצם שירות של נטאפ, זה שירות שהוא לא, הוא חלק מהשירותים שנמצאים באג'ור, אבל הוא לא שירות שמקים אותו בקליק, צריך כאילו לבקש שיפתחו אותו, ואז פותחים אותו, והוא קיים, זה לוקח איזה יום יומיים עד שמייקרוסופט מאשרים אותו, אל שאלו אותי למה, יש כנראה משמעויות של רישוי מול נטאפ, בסופו של דבר מקבלים NFS מהיר וטוב. ידידיה? כן. אם אני חוזר רגע לדאטאבייס המנוהל, ניסית לבחון אולי MariaDB או פוסטגרס, איזושהי סיבה, או לא? ניסיתי לבחון MariaDB, ואפשר גם פוסטגרס. בשדרוג הבא נעבור ל-MariaDB, כי אני סתם יותר נוח לי ל-MariaDB באופן כללי. אבל מבחינת ביצועים, לא ראיתי הבדל. אבל מה שקרה בהתקנה הראשונה שעשינו באג'ור באריאל, MariaDB נתן איזו שגיאה שהוא לא מזהה את הגרסה, כי איכשהו באג'ור זה, ובמייסקוויל זה היה חלק, אז בחרנו לעבוד מייסקוויל, כי זה היה יותר חלק, אבל גם אם הוא לא מזהה את הגרסה, וצריך שזה פאץ' קטן בספריות של הדאטאבייס במודל, זה ברמה של פאץ' קטן רק כדי שהוא יזהה נכון, כי הדיווח של הדאטאבייס באג'ור, מבחינת הגרסה, משהו שם קצת לא מדויק. זאת אומרת, הגרסה היא כן גבוהה, אבל הוא מדווח על עצמו כגרסה נמוכה יותר. יש שואו ורז'ן ויש שואו זה, אז אחד מהשואוים שמודל משתמש בו, נותן איזה משהו לא מדויק. הבנתי. אז זה יוצר איזה פצ'ון בנושא הזה. ותגיד, שיחקתם עם הפרמטרים של MariaDB או שאתם? As is. שיחקנו... קליק, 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 דיפולטים. קודם כל, התחלנו עם דיפולטים, אבל אחר כך אני אדבר קצת על בעיות שהיו, אז כן שיחקנו עם הפרמטרים. כן, היינו בקשר עם אנשי MySQL באג'ור בארצות הברית, כי היה גם איזה, היה שם גם קצת בלגן, אני מדבר עליו, כי אני קצת רוצה לדבר עליו. אוקיי, אוקיי, אז אני לא... אז אני אגיע גם לזה, כי בסוף יש את הפרמטרים. סליחה קצת עם הקונקשן גם בהתחלה, את הדברים שאני יודע ואני מכיר שקורים במערכות און פרמיס, אז ישר הגדלתי שם. אנחנו מחזיקים פה, אמרתי NFS בנטאפ, אנחנו מחזיקים קאש ברדיס, למעשה שניים, אחד לסשנים ואחד לקאש. ניסינו להשתמש באג'ור מנג' קאש, כמו שכתוב פה, כי זה כאילו לפי הספר, בסוף זה לא ככה. אבל אני גם על זה אדבר קצת אחר כך, תוך כדי תכנון הזמן שלי, כי זה נקודה גם כן מעניינת. וכל מיני אנחנו מחזיקים מכונה שהיא always on, וזה באמת חשוב להגיד שבסוף, הסקיילסט הוא דינמי, הוא עולה ויורד, אי אפשר להסתמך עליו, זה מכונות שאני לא רוצה לסמוך עליהן, אז אני מחזיק עוד מכונה שהיא שרת קרון, ואני עושה איתה עוד כמה דברים. למשל, אני גם השרת SMTP שלי. כל המייל שלי מפה יוצא לפה, והיא SMTP שלי שמוציא החוצה. בידה שהיא עושה קרון והיא בעצם לא עובדת קשה והיא always on, אז אני יכול לנצל אותה לעוד כל מיני דברים קטנים בדרך, וחייבים מכונה כזאת בשביל לנהל את כל האופרציה הזאת. אנחנו גם אוהבים לגשת ב-SSH, להביא עם SSH ולא להשתמש ב-VPNים, כי אנחנו אוהבים את ה-SSH שלנו בלי גוי. אנחנו מחזיקים איזה ג'אמפ סרבר מאוד מאוד קטן ומינימלי, סתם ל-SSH בשביל להיכנס לתוך הדבר הזה. זה בגדול. עוד שאלות לגבי התצורה הזאת? אז אני ממשיך. רגע, וואף, CDN, משהו כזה? אוקיי, אז אני אדבר גם על וואף וגם על CDN. ספציפית באריאל, הם דווקא מחזיקים וואף שנמצא בגוגל ולא באג'ור. אוקיי. אומנם באותה עיר באירופה, כך שלא כך מרגישים את זה, אבל ספציפית לא משתמשים בוואף של אג'ור, שהוא אפליקיישן גייטווי, מה שמצויר פה, אלא בוואף של, אני חושב, ריבלייז, אבל אל תתפסו אותי על המילה. כן. שגם לא אני מנהל אותו, אלא הם מנהלים אותו, כי זה נוח להם, כי הוא מנהל להם עוד הרבה מערכות וואף, אז יש להם וואף שנותן גם את זה, מבחינתי זה שקוף, אני מקצה אותו, אז זה מה שקורה, אבל אפשר להשתמש גם באפליקיישן גייטווי של אג'ור בתור וואף, הוא יודע לתת. זה המצב שהיה פרניאל, איך אני רוצה שזה ייראה, אז אני רוצה להדגיש פה שני דברים משמעותיים שנוספים בשקף הזה, מעבר לשקף הקודם. אחד, זה שימוש במה שנקרא Object Storage, במקביל ובנוסף לנטאפ. כל ספקי הענן,
משתמשים ב-Object Storage. Object Storage זה אומר, אתה בעזרת API כותב קבצים לאיזשהו בור משותף, לאיזשהו בור שהוא שלך, ולמעשה הוא איזה משהו גדול ומשותף של הרבה אחרים, אבל אתה כאילו מקבל את האזור שלך. העלויות של Object Storage הן בסדרי גודל יותר נמוכות מעלויות של NFS, והביצועים אמורים להיות טובים. כשבנינו את אריאל, ה-Object Storage במודל היה פאצ'ים והיה קצת בלגן, היום הוא הרבה הרבה יותר טוב, כך שאנחנו בוחנים מעבר ל-Object Storage בכל העננים, באמזון וגם גם באמזון וגם באורקל קוראים לזה S3, יש לו צפק S3, באז'ור קוראים לזה בלוב, וזה בעצם Object Storage, בגוגל קוראים לזה משהו אחר, ואנחנו בוחנים בעצם א', לבחון להעביר את הדאטה הגדול לבלוב, זה יכול להיות סרטים, וזה יכול להיות מה שנקרא מודל דאטה, ודבר שני, זה בעצם מה שמצויר פה בשקף, אני לא יודע אם זה מוסתר או לא, זה בעצם לקרות דאטה ממודל, כמו שאמרתי, שזה ישפיע על כמות המכונות בסקייל סט, ועל כמות הסלייבים בדאטאבייס, כדי שנבוא מוכנים לאירוע שנקרא מבחן, לא בצורה סקייג'ולד, אלא בצורה של לכרות את הנתונים ממודל, שם אנחנו עובדים על זה. אני רק בכמה מילים, נדב בטח יעריך בזה יותר, מראה את התצורה של איך זה יראה ב-AWS, בגדול, הכלים הם דומים, ב-AWS אפשר לעשות, אפשר להשתמש בדאטאבייס שלהם, שיש לו, שנקרא אורורה, שיודע לדמות דאטאבייסים אחרים, ונותן ביצועים מאוד מאוד מעניינים. התצורות דומות, השמות קצת שונים. יש דשבורדים בכל העננים, וזה חשוב מאוד להשתמש בהם, כדי לקבל תמונה של מה קורה בשימוש במשאבים שלנו. הדשבורדים גם מאפשרים לראות גרפים לאורך זמן של שימוש במשאבים, וגם לתת התראות. אני יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה לקבל התראה ב-SMS, במייל, כשהדאטאבייס שלי עובר את ה-10%. כי כשעובר את ה-10% קורה משהו. אז אני מראה לכם דוגמה, זה באמת אמיתי, אמיתי של לפני כמה חודשים, באריאל, אז אפשר לראות את ה-CPU, זה average של כל המכונות בסקיילסט שלי, שנותן לי ככה תמונה מה קורה ב-CPU של המכונות שלי, מה קורה בדאטאבייס שלי, מה קורה בכמות הריקווסטים, תראו למשל את הגרף האמצעי העליון, אז אתם יכולים לראות את היחס של ה-4XX ו-5XX, שזה צרות, כן? ה-200 וה-300 זה הכל תקין, ה-4XX וה-5XX זה הצרות, אז כל עוד הם דבוקים לרצפה, הכל בסדר. זה שיש 404 על מערכת שהיא באינטרנט זה נורמלי, תוקפים אותה בצורה אקראית, מכניסים כל מיני URL'ים לניסיונות פריצה, זה בסדר גמור, צריך לקוות שזה יהיה נמוך. אז זה דשבורדים ומאוד מאוד חשוב וכדאי להשתמש בהם, וזה מאוד קל להשתמש בהם, פשוט ברמה של קליקים, אתה נמצא באזור, דוגמה פה של אז'ור, אתה נמצא באזור של ה-VMSS שלך או של הדאטאבייס, עושה קליק ימני, אומר, תדביק לי את זה לדשבורד, זה מגיע לדשבורד שלך, בתוך הדשבורד אתה גורר מה שאתה רוצה, לאן שאתה רוצה, מגדיר את ההתראות אם אתה רוצה, וזה זמין ונמצא מאוד מאוד בקלות. ידידיה, סליחה, כן. אולגה, בוקר טוב. תגיד, בחזרה לשני שקפים הקודמים, אמרת לקרוא ממודל, מה הכוונה? כאילו, אתה קורא נתונים מבחינה בחנים וכל מיני דברים, כן, הכוונה כן, בטבלאות, אני זה יודע, הכוונה? כן, זאת הכוונה. הכוונה שהעובדה שיש לי מבחן... אבל הוא יושב לך באז'ור, כאילו, הוא יושב לך בענן של האז'ור, אז אתה קורא משם בשביל לדעת איך להתקדם עם המכונות? כן, כן, כן. זאת אומרת, אוקיי, העובדה בסדר. שיש לי, שבתשע יגיעו 2,000 מבחנים, היא לא הפתעה, היא עובדה שקורה בדאטאבייס. בסדר, סבבה. צריך לקרוא את הנתונים ולהעמיד מספיק מכונות חצי שעה לפני, כדי שלא נצטרך לעשות פעולות ידניות. כן, כן, ברור. בצורה אוטומטית. בסדר, תודה. עכשיו שקף מאוד מאוד חשוב, איזה אתגרים היו לנו במהלך היישום של אריאל באז'ור. אז אני... כמה דברים. הראשון זה למשל הרדיס המנואל. יש שירות של אז'ור, בכל הספקים יש גם שירות כזה, של לקבל שרת קש, רדיס, ממקש, ויש עוד שחקנים בתחום הזה.
שמנו לב, אחרי שלקחנו רדיס מנועל, כי התפיסה בהתחלה הייתה, בוא ניקח הכל, מה שיותר מנועל, גילינו שהרדיס שאנחנו מקבלים בלוגים, ב-error log של המערכת, טיימאוטים על הרדיס. וטיימאוטים על הרדיס זה לא דבר בריא, כי זה אומר שאו סשנים נדפקים, או קריאה מהקש נדפקת, ובאמת לקחנו רדיס שעלה לא מעט כסף, ומסתבר שהוא מוגבל ברוחבי פס ובכמות מעבדים וכל מיני דברים כאלה, ורדיס, צריך להבין, הדאטה ברדיס הוא לא קריטי מבחינת הדאטה שיש בו, הוא כן קריטי מבחינת המהירות גישה אליו והזמינות המרבית שלו. ולכן, אחרי שבחנו אפשרות של אוקיי, אפשר לקחת רדיס יותר חזק בענן, אבל זה מגיע למחירים משוגעים, ולכן החלטנו שאת הרדיסים אנחנו מקימים VM עם איזה לינוקס שאנחנו מנהלים אותו, ואת הרדיסים אנחנו מנהלים אותם כי העלות תועלת לא הייתה שווה. החיסרון הוא שצריך לדאוג לאפדייטים על המכונות האלה, להתקן גם את המערכת הפעלה, גם את הרדיס, ולטפל בכל הדברים האלה. אז זה לגבי קצת רדיס. היו לנו בעיות ביצועים ב-MySQL, שלא עלינו באותה מערכת on-premise שגם הייתה MySQL, שבעיקר על טבלת היוזרים, שהיו עושים איזשהו חיפוש מתוך איזה רכיב שהוא לא ליבה במודל, שהייתה איזו שאילתה שלקחה הרבה זמן, ואז במילה משתמשים נכנסו לאט. הכלי דיבאג שיש באז'ור ובכל הדאטאבייס, בכל העננים, על, על, על בסיסי נתונים, הם נוחים וזמינים. זאת אומרת, אנחנו יודעים לעשות slow query log ב-MySQL, MariaDB, גם ברמת מודל, גם ברמת האפליקציה, אבל כשזה בא בענן ועושים עוד קליק, שאומרים, תעשה לי אינספקט, ומקבלים את הכל בצורה גרפית ונעימה, ויודעים ישר לגשת לארבע השאילתות שלוקחות יותר מ-10 שניות, אז זה באמת נותן יכולת להגיע לתקלה מאוד מאוד מהר, ופשוט ישר הבנו איפה השאילתה הדפוקה שלנו, איך היא דופקת את כל המשתמשים, הוספנו איזשהו אינדקס בדאטאבייס, והבעיה נפתרה. הייתה לנו עוד בעיה, מייקרוסופט עשו איזשהו עדכון ב-MySQL שגרם להתנהגות חריגה בטבלאות זמניות, אז קודם כל לקח קצת זמן להבין את זה, שפתאום מנסים לשכפל קורס, וזה נופל על איזו שגיאה, כי בשכפול קורס נוצרים טבלאות זמניות במודל, מה שנקרא temporary tables, ואז הסתבר שבשום temporary tables הוא לא מציג נתונים נכונים. בבעיה הזאת הגענו עד למומחי MySQL של אז'ור, אחרי שהבנו את הבעיה ואחרי שהגענו למומחים, אז באמת היה עדכון זמני כזה, כאיזה פאץ' ממש תוך יום, ותוך שבוע או שבועיים עדכון גורף שפתר את כל הבעיות. אני חייב רק להזכיר שמעבר לאריאל, שאמרתי כמה פעמים שאנחנו מנהלים באז'ור, אנחנו מנהלים גם מערכת מודל גדולה של צהל, גם כן באז'ור, כי התשתיות של צהל by default הן דווקא באז'ור, וגם שם אותה בעיה שהייתה עם הטבלות הזמניות, ברגע שהיא נפטרה באז'ור ובאריאל, אני צריך לעשות ריסטארט לדאטאבייס, וזה נפטר באופן גלובלי בכל מקום, ומאז, זאת הבעיה האחרונה שהייתה לפני כמה חודשים, ומאז הכל שקט. כמה נקודות נוספות, אני רוצה לדבר על הזרמת וידאו. איליה. כן. ברשותך, באופן כללי, נגיד אולי שתי שאלות, אחד באמת זה איך זה התקשורת מול הצוות תמיכה שלהם, איך אתה מתרשם מהמקצועיות ומהזמינות שלהם, והשני זה איך עובדים שאר השירותים המנוהלים, אם הם עובדים בצורה טובה או שאתה מוצא את עצמך מייצר מעקפים? הצגתי בעצם, אז אמרתי, ב-MySQL אני מרוצה וגם סיפרתי קצת על תקלות, ברדיס העלות תועלת לא הייתה שווה, מבחינת נטע שקט לגמרי, חלק לגמרי, אני לא מכיר שום בעיה, מבחינת ה-VMSS או הדברים האלה, זה פשוט עובד, עובד טוב. עוד פעם, מה שאני לא מזכיר, סימן שלא לא נתקלתי ולא... מעולה, לא מעולה. ולא התעוררתי. עכשיו, מבחינת התמיכה, אז אני רוצה לעצור שני דברים. כי בהתחלה עבדנו דרך מיטל, ומיטל חיברה אותנו לאיזשהו ספק שלהם, שנתן את התמיכה, וככה קיבלנו תמיכה, וזה היית פותח קריאה, היו חוזרים אליך, אנשים מהטיימזון שלך, שזה לרוב ירדן, שלרוב היו צריכים להעביר את זה לארצות הברית, ואז היו חוזרים כזה אחרי צהריים מארצות הברית, ומדברים איתנו אחרי צהריים ערב, לפי הטיימזון האמריקאי.
בחודשים האחרונים, אנחנו אופן אפ בקשר הרבה יותר עדוק ישירות מול מייקרוסופט ישראל. אז היכולת שלנו להפעיל ולעשות אסקלציה של בעיות ישירות מול מייקרוסופט ישראל היא גדולה יותר. חשוב מאוד. אני לא יכול להגיד שהייתה לי בעיה גדולה מאז, כי אמנם אני בקשר עדות מייקרוסופט ישראל, אבל הבעיות הגדולות שלי הן כבר מאחוריי לשמחתי, אבל אני יודע שיש לי למי להרים טלפון, יש לי למי לשלוח וואטסאפ, שלא היה לי בתחילת הפרויקט. מעולה, מאוד חשוב. ואני חושב שזה מאוד חשוב, בדיוק, ואני חושב שזה, גם חבל שזה לא היה בתחילת הפרויקט, כי כאילו היה פה כמה מסכים, אני אומר, היה את אייל, שהוא כבר לא במחבר. נכון. אייל הפעיל את סלע, ואני חושב שאם כבר בהתחלה היינו מערבים מייקרוסופט ישראל, שבאמת מאוד מאוד רוצים להיות שם, זה היה יכול להיות יותר טוב. אז זה מחשבה שאני אומר, שנה וחצי אחר כך. כן. כשאני עובד בכל העננים האחרים, גם ב-AWS, וגם באורקל, וגם במייקרוסופט, וגם בזה, יש לי קשר עם אנשים באמזון, אני יודע לשלוח להם וואטסאפ, אני יודע להתקשר אליהם. יש לי קשר עם אנשים באורקל, אני יודע להתקשר אליהם, אני יודע ליצור מיד קשר מיידי, גם עם אנשים טכניים וגם עם אנשי מחירות, שבסוף זה מאוד משמעותי. כן, אין ספק. אני רוצה גם הזרמת וידאו, כי הזרמת וידאו היא משמעותית בענן. נכון. אני אסביר גם למה, זה לא סתם. יש לי לקוח, שאני לא אזכיר את שמו מכל מיני סיבות עכשיו, שהעברתי לו את המערכת מאיזשהו ספק אחסון בגרמניה לספק אחסון בענן, ספציפית לאז'ור, ואחר כך העברתי לו מאז'ור לספק ענן ישראלי מקומי, לא קלאוד גדול, ספק ענן שנותן פתרונות אז'ור מקומיים. והסיבה לכל הדילוגים האלה, בהתחלה זה היה כדי לעבור לענן, ואחר כך זה היה בגלל הוידאו. לפעמים יש לקוחות עם הרבה וידאו, ובוידאו יש כמה אתגרים. אחד, מדובר על רוחבי פס מאוד גדולים, ובענן משלמים על הכל. זאת אומרת, בהתחלה זה נראה מאוד יפה, מקבלים הערכות מחיר, והן גם לרוב נכונות, אבל לפעמים יש דברים שלא לוקחים בחשבון, והיום אני יודע יותר טוב לקחת גם אותם בחשבון, ולמשל, זה כמות ביטים יוצאים. כשאתה מזרים וידאו, אז אתה לוקח הרבה בייטים שיוצאים מהענן ללקוחות שלך, ואם יש לך טרה בייטים של וידאו, יש לך גם טרה בייטים שעוברים בחודש, וזה עולה כסף. אז יש כל מיני פתרונות שחשוב להכיר. אחד, פתרונות CDN, שאומרים, יש לי איזשהו פרוקסי באמצע, שהוא ניגש לקלאוד וקורא את הוידאו שלי, הוא מחזיק אצלו איזשהו קש, והוא זה שמזרים כלפי היוזרים שלי, זה גם נותן פתרונות של מהירות ולייטנסי נמוך יותר במקומות גיאוגרפיים, וגם פחות קריאה, פחות ספירה של בייטים שמושכים מהענן. ויש גם פתרונות, אני אתן לכם דוגמה סתם, בלי לעשות פרסומת לאורקל. אורקל לדוגמה נותנת לכל לקוח 20 טרה בחינם בחודש, ולפעמים זה יכול להיות השינוי המשמעותי שמעביר את המחיר, פשוט מנחית אותו בכמה אלפי דולרים, כי יש את הדבר הזה. אז זה דקויות קטנות שצריך לשים לב אליהן, והן מאוד מאוד משמעותיות. ספציפית אותו לקוח שהזכרתי קודם, הייתה לו עוד בעיה, שהלקוחות שלו היו, חלק גדול מהלקוחות שלו היו מהציבור החרדי, עם מנגנוני סינון באינטרנט כבדים, וזה אומר שאי אפשר להעביר את הוידאויים לוימאו, ואי אפשר להעביר את הוידאויים למקומות אחרים, כי המקומות האלה הם מטבע העניין, קשה לסנן אותם, כי יש שם המון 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 תוכן, ולכן היה חשוב להם שהספק של הוידאו יהיה אם, זאת אומרת שבסוף הוידאו יבוא מ-URL של mycompany.com/URL של וידאו, לא משנה אם הוא בדש, ב-HLS, ב-MPR, במה שנרצה, ולכן בסוף נתנו פתרון של ספק ענן מקומי שלא סופר ביטים. כשהוא לא סופר ביטים זה יותר נוח. הוא לא סופר תעבורה החוצה, ולכן הוידאו עובד והוא לא מסונן לאף אחד. מעניין מאוד. אז זה נקודה שצריך לשים לב אליה כשמדברים על וידאו. יש לנו פתרון לאופן-אפ שיודע לנהל וידאו, למשוך אותם מזום, לאחסן אותם ב-S3 בבלוב, משתמשים בו בכמה מקומות גדולים, שתדעו שזה קיים, ואנחנו יודעים לתת את זה. והשקף הכמעט אחרון שרוצה להסביר זה למה אני חושב שכדאי לעבוד, ומה היתרונות שלנו בענן. אז כמובן, אני מקווה ששכנעת שאתם יודעים לתת פתרון מלא ומקצועי, אבל בעיקר תפיסת העבודה שלנו זה על פתרון שמותאם ללקוח. אנחנו מאוד מאוד לא נעולים על ספק כלשהו. לצערי, אני לא מקבל אחוזים ממייקרוסופט על כל הכסף שהם גובים מהלקוחות שלי, ואני תמיד מעוניין לתת ללקוח שלי את הפתרון שטוב לו כשאני מוכר ביחד איתו. אז אנחנו בוחנים את המחירים,
את הקשרים שיש ללקוח עם הספק הזה כבר, מי שיש לו כבר הזדהות מול הספק הזה, יכול להיות שיש בזה גם סוג של יתרון, ועוד כאלה וכאלה, אנחנו, כמו שאמרתי, קשר ישיר, הקנן, בין אם זה מייקרוסופט, בין אם זה אמזון, בין אם זה אורקל, ואנחנו גם תמיד מאפשרים גישה מלאה ללקוח, אם הלקוח צריך ורוצה, הוא יוכל לקבל גישה, להתקין תוספים בעצמו. אנחנו יודעים איך זה הלקוחות האקדמיים בישראל, אתה נותן לו שירות אמנם, ואני אחראי על כל התקלות, אבל הוא רוצה להתקין תוסף לבד, גם כשאני ישן, ואני אתן לו את זה. כמו שאני נותן את זה במערכות און פרמיס, נגדיר שיטות עבודה, נעדכן אחד את השני, אבל אנחנו לא חוסמים שום דבר. דבר אחרון, ואחרי זה אני פתוח בשאלות שלכם, כי אני כמעט קצה בזמן, זה קצת תוספים שאנחנו מתעסקים איתם בחודשים האחרונים, ואני חושב שזו הזדמנות טובה להחצין אותם. תוסף נפלא, בעיניי הוא נפלא, לדעתי תוסף הכי טוב שכתבתי, זה רכיב לתמונות חופשיות. בסוף המרצים שלכם מעלים תמונות חופשיות, מעלים תמונות מהאינטרנט. אני מספר תמיד, אני קיבלתי תביעה על סך 70,000 שקל על תמונה שהעלו לאיזה מודל שלי, כי הדומיין היה רשום על שמי. תיתנו למשתמשים שלכם כלים נוחים להשתמש בתמונות בלי זכויות יוצרים, וככה תקדימו ותפתרו את הבעיה לפני שהיא קורית. אני משתמש ונהנה. כן, תודה. לוח עברי, מאוד צרם לי שאין לוח עברי במודל, אז עכשיו יש לוח עברי במודל. לא יכול להגיד שיש לו כמות הורדות מרשימה, אבל הוא נמצא שם ליד הלוח הערבי וליד הלוח האינדי וליד שאר הלוחות של העולם. ידידיה, בטח הורדת את זה מכמה מחשבים, להעלות קצת את הרייטינג, לא? זהו, אם אתה זוכר, ביקשתי ממך שתעזור לי, שאתה לא יהיה חשוד מדי. הגנת הורדה לקבצים, זה באמת רכיב די חדש, ואני חושב שהוא מעניין, שבעצם עושה סקיוריטי ל-PDF'ים, שאומר, תעלה, תן למרצים שלך לעלות PDF למערכת, אבל הסטודנט לא יכול להוריד את ה-PDF. הסטודנט רואה את התמונה של כל שקף ב-PDF, וגם את התמונה, אנחנו קצת מגנים עליה במגבלות ההגנה, שאפשר להגן על תמונה בדפדפן. מה זה הדברים האלה, דידיה? מה זה השטויות האלה? אתה רואה מה זה? איך אפשר? אני לא מבין. לא, דידיה, אפשר שאלה על זה? כן. זה עובד עם אוריג'ינליטי הדבר הזה? אני לא כל כך מבין איך אתה רוצה שזה יעבוד עם אוריג'ינליטי, אבל... לא, זה לא יעבוד, אני אומר, כאילו, במקרה כזה, כי אם זה תמונה, אני רק שואל. בסוף, כשהופכים, בוא נדבר על PDF. PDF יש לו שתי מצבים, בסדר? יש לו מצב שהטקסט בתוכו הוא חי, אתה יכול לעשות לו copy-paste, ויש מצב שהטקסט בתוכו הוא תמונה, אם אתה מצלם את הספר. אז השקפים, המנגנון שלי שמיועד בשביל PDF שהמרצה מעלה, הופך את ה-PDF בצד השרת לתמונות ומגיש אותם, כך שאם אתה רוצה להפוך אותם חזרה לטקסט, אתה צריך להפעיל OCR. אם אוריג'ינליטי מפעילים OCR, שאל אותם, אני לא יודע. לא, זה צד של המרצה, זה בסדר, זה לא קשור. וזהו, וזה צד מרצה, בדלכן אני קצת לא הבנתי. תודה, תודה. יש לנו רכיב שמשכפל קטגוריות שלמות, פחות רלוונטי באקדמיה שבה יש ממשק למערכת מנהל תלמידים, אבל ארגונים קטנים או כל מיני מקומות שכשמתחילים שנה חדשה משכפלים את כל עץ הקטגוריות בשביל הקורסים החדשים, אז יש לנו רכיב שמשכפל פשוט את כל העץ הזה. וכל הרכיבים האלה, אתם יכולים לראות את השמות שלהם, זמינים להורדה ממודל.org, אפשר לראות את הסטטיסטיקות שלהם ואת הגרסאות שלהם ואת כל המידע. זה כמה רכיבים שלא זמינים במודל.org, זה הספריית וידאו שהזכרתי אותה, שבתהליך של לשים אותו במודל.org, הווידאו הם קצת מסתירים את מה שכתוב שם, אתה יכול להזיז אותם. צודק. מנגנון שלם של קורסי חובה ורענונים שעושה חיוב מחדש של קורסים, מי שרוצה דברו איתי על זה אחר כך, והרחבה של ה-Secure PDF גם לפאורפוינט, דרך המנגנוני המרה של מודל, שיודעים בעצם להמיר את האופיס ל-PDF, ואז אני משתמש באותו מנגנון, אז זה כרגע באיזשהו תהליך שהוא עדיין לא ציבורי, ויכול להיות מעניין. גם ה-PDF אדיטור של המודל הוא למעשה תמונות. נכון, נכון. זה מה שמודל, בעצם מודל עושים גם את זה, את הדברים האלה דומים, כן. כן. כל זה ברמה של, שאתה מעלה את ה-PDF שלך למודל, ואתה לא רוצה שהוא יטייל בעולם. כן.
אלא שהחניכים, שהתלמידים, יראו אותו. טוב, נו, אני לא אכנס לזה יותר מדי לעומק, אבל זה אשליה... לא. כל מה שתלמיד רואה בעיניים שלו, במסך שלו, זהו. הוא יכול לשמור, אבל הוא לא יכול לעשות סייב ל-PDF, בסדר? כן, זה מקשה עליו קצת. הוא צריך לעבוד קשה, PDF שכבר 90 עמודים, זה מייגע. בסדר, זה ברור שזה... רק שלא תהיה אשליה למרצים. נכון. יש מרצים שלא מבינים את האינטרנט, את התופעה הזאת. נכון, בווידאו... אז הם חיים באשליה שאולי זה מגן להם על החומרים או משהו. זה אותו דבר בווידאו. כל הגדה שעושה בווידאו למניעת הורדה היא פיקציה. כי בסוף, אם הטלפון תצלם את המסך ותפיץ את הווידאו הזה לכולם. כן, טוב, בסדר, אולי תקופת ביניים כזאת. קדימה. ידידי, היה מצוין, ממש נפלא, בעיקר גם ההקדמה שהייתה למעשה חצי קורס ענן, כן? יתרונות ענן, מושגים, מושגים ואני יודע מה, תופעות. אני בטוח שזה מבוא להרבה דברים שאני אחסוך וידבר עליהם. מישהו מהחברים מעוניין לשאול איזושהי שאלה? כן, אני רוצה לשאול שאלה, תודה ידידיה, קודם כל זה שאול גלג מאוניברסיטת תל אביב. אתה יודע, היום בכל שירותי ענן, המילה מפתח כמעט בכל דבר, זה הביל סרפרייס, שאתה מקבל אותה, כי אתה לא יודע לבנות תקציב ולדעת כמה זה יעלה לך, זה שתי שאלות למעשה. השאלה אריאל, כמה זמן הם כבר קיימים, והאם הם כבר עברו את הביל סרפרייס ואיך זה עובד, ואם לא, מה הצפי, איך אנחנו יודעים, להתכונן עם תקציב ולדעת איפה תבוא לנו הביל סורפרייז, וגם מנגנונים של התראות, אתה יודע, חלק מהמניעה זה כל מיני התראות שפתאום יש לך דידוס או משהו שמקפיץ לך את העלויות בענן. טוב, אז אני אגיד שתי דברים. אחד, הם יציבים ואפשר בשמחה לעשות איזה סשן נקודתי בינינו ביחד עם אריאל וקצת להסתכל יותר בצורה מדויקת על הדברים. עכשיו, שתיים, אני אגיד על אריאל, נכון לעכשיו, אנחנו קצת נותנים יותר משאבים ממה שצריך, כי יש סוג של, עוד פעם, אני לא רוצה להשתמש במושגים, יש סוג של לחץ בתקופה הזאת של הקורונה, שהלקוח אומר, אני רוצה לשים יותר משאבים כדי לישון יותר טוב בלילה. עכשיו, זה יותר אופי של לקוח שאומר, אוקיי, אני רוצה לשפוך משאבים ולישון טוב בלילה, או שאני רוצה לצמצם משאבים כדי שהחשב שלי יישן יותר טוב בלילה. אז הלקוח כרגע, אריאל, אומר, אני מעדיף לשפוך משאבים כדי שאני, ספק המודל, ישן יותר טוב בלילה. אז זאת התפיסה, ולכן יש שם קצת אובר משאבים שגורמים שאנחנו אף פעם לא מגיעים לקצוות, אבל משלמים יותר. ואם תרצה, נקבע, נעשה סשן ביחד איתם ונדבר, נרד יותר לפרטים של, של העלויות השותפות. אתה יכול לזרוק כמה מספרים ככה, סדר גודל, חודשי, רבעונים, כמה? אלפי דולרים בחודש. אלפי בבודדים, בסדר? סדרי גודל. אבל אפשר לשחק עם זה ואפשר לרדת. אני אומר, יש שם קצת רצון לשקט מבחינת עמוד. אבל אלפי בארבע ספרות. אלפי בארבע ספרות, בחודש או בשנה? בחודש, בחודש. בחודש. תודה. ידידיה, תגיד שאלה, מבחינת התצורת העבודה של אריאל, אתה גוף המפתח או שיש להם גם מפתחים? כאילו, אז תראי, להבדיל מכם... כן, הבנת לאן אני חותרת. הבנתי לאן את חותרת. אז להבדיל מכם, אנחנו מפתחים באריאל, ולאריאל אין מפתחי PHP, בסדר? אבל הדגשתי את זה, הדגשתי את זה במהלך המצגת שלי, שאני יודע לעבוד וגם לתת גישה למפתחים שלכם. זאת אומרת, מבחינתי, אם אני צריך לעבוד עם אוניברסיטת תל אביב, אז כמו שהיום אנחנו יודעים לעבוד ביחד, אז נקים את המנגנונים, את הגיטים, את השרתים, את מה שצריך, בענן או on-premise, דרך אגב, ומשם נעשה פוש לענן, כדי שנוכל להמשיך לעבוד באותו דבר. המטרה היא לא לשנות את הרגלי העבודה, לא לשנות את תצורות העבודה, אלא רק לשנות את הצורה שמגישים את זה למשתמשים. זאת אומרת, מבחינת השדרוג, מבחינת הכל, אני עדיין כאילו יכולה להמשיך רגיל. נצטרך להחליט אם ממשיכים בשרתי on-premise לפיתוח ורק עושים פוש לענן כשיש גרסה, או שגם את השרתי פיתוח מעבירים לענן, אבל זה כבר עניין של עלות תועלת, של נוחות, כן, כן, עם VPN, בלי VPN, צורת גישה וכו'. אבל בסופו של דבר,
אותו דבר. בסוף יש גרסה שאותה צריך לעשות פוש לכל השרתים. אז עושים לה פוש לכל השרתים. בסדר. תודה, תודה, ידיד. ידיד, אתה יכול להתייחס לשרידות וגיבויים? כן. אז אני אתחיל בשרידות. המערכות בענן מאוד מאוד שרידות בהגדרה. בסדר? זאת אומרת, הספקי ענן הם אחראים למרבית מנגנולי השרידות. זאת אומרת שאין שרת אחד שמולו יושבים האנשים, בחלק מהדברים יש הרבה הרבה שרתים, וגם כמובן שספקי הענן, כמו שהם נותנים את השרידות שלהם, אפשר לשחק בחלק מהספקים עם אזורים גיאוגרפיים שונים, לחלק את הדברים לכמה זונז, כדי שגם אם עכשיו תיפול פצצת אטום בפרנקפורט, איפה שנמצאים השרתים של אג'ור, אז יהיה אזור אחר שיגבה. לא עשינו באריאל רידנדנסי כזה גיאוגרפי, אבל זה דברים שאפשר לעשות. לגבי גיבויים, אז כמה דברים. אני מחלק את הגיבויים במודל לשלוש. נתחיל בדאטאבייס, שאני רוצה שיהיה לי יכולת בדאטאבייס לחזור תמיד אחורה, אז זה ברמה של קונפיגורציה, שכמובן משפיעה על המחיר, כי כמה שומרים אחורה, כמה זמן אני שומר אחורה בדאטאבייס, אני יכול לשחזר את הדאטאבייס ברזולציה של דקה, על בסיס מה שנקרא binary logs, מתי שאני רוצה, אז אני מגדיר שאני שומר שבוע אחורה, שבועיים אחורה, שלושה שבועות אחורה, ואני יכול לשחזר דאטאבייסים בקליק, זאת אומרת, מחר אני רוצה, ואני עושה את זה באריאל לצערי, יותר מפעם אחת עשיתי, שאני צריך פתאום, הגישו תלמידים, מרצים מחקו בטעות, וכל מיני שטויות כאלה, והריסייקל של מודל לא עזר, כי לרוב הוא כן עוזר, אז אני לוקח את הדאטאבייס, ואומר לו, אוקיי, תשחזר לי עכשיו דאטאבייס יום שלישי ב-2 בצהריים, 4 קליקים, צריך לשים לב, השעון הוא GMT ולא ישראל, אז צריך להפחית את השעות, זה חישובים מתמטיים מאוד מסובכים, ואז משחזרים דאטאבייס, עובד נהדר, שומר כמה שרוצים, כמובן, ככל ששומרים יותר, משלמים יותר. ידידיה, משחזר בצד לאינסטנס חדש, כן? לא מפתה לפרודקשן. ברור, כן. לא משחזר לפרודקשן, כן. אוקיי. זה הדיפולט, אתה לא יכול לשחזר לאינסטנס הקיים. אתה תמיד משחזר לאינסטנס החדש. הדיפולט הוא דרך אגב שהאינסטנס המשחזר אליו הוא אותם משאבים של האינסטנס שגיבית ממנו, אז צריך לזכור ולא לשכוח, מיד בסיום השחזור, להוריד את המשאבים, שלא תשלם גם על זה הרבה כסף. כן. זה מבחינת דאטאביס. מבחינת מודל דאטה, אז יש סנאפשוטים על נטאפ, וכמו שיש סנאפשוטים וגיבויים לכל שרת סטורג', ספציפית באז'ור, הסנאפשוטים בנטאפ שלהם זה לא שירות מנוהל מכל מיני סיבות, אלא צריך להפעיל איזה סקריפט צד ג' שפעם אחת צריך קנפג אותו והוא עובד, זה דברים שעושים ויש סנאפשוטים. הדבר השלישי שאפשר לעשות, זה מה שנקרא גיבויי קורסים אפליקטיביים של מודל, למשל להריץ לכל סוף שבוע גיבוי של כל קורס ל-MBZ, אפשר לעשות גם את זה, היתרון הוא כמובן שאפשר לשחזר בקלות קורס ולא צריך לשחזר את כל המערכת בצד, ואז פשוט זה אוכל סטורג', זה אוכל סטורג' ואפשר לעשות את זה, גם זה צריך לראות איך עושים את זה לאובג'קט ולא ל-NFS, שהוא יותר זול, אבל זה דברים אפשריים ועושים את זה. אוקיי, תגיד, איך אתם מתמודדים עם דידוסים? קודם באמת שאלו. הריבלייז מצליח לעצור את זה או שאתה משלם על זה? כן, בגדול הדידוסים נעצרים ברמת הרוח. הריבלייז עוצר, היה לנו תופעה של דידוסים שהמיסו לנו את הדאטאבייס, וזה היה לפני שריבלייז היה בתמונה, ולא השתמשנו באפליקיישן גייטוי של מייקרוסופט בתצורת רוח שלו, מכל מיני סיבות שאני לא אכנס אליהם עכשיו. ברגע ששמנו את הריבלייז, הוא עוצר את הדידוסים, ופשוט היום הדידוסים מטופשים שסתם המיסו לנו את הדאטאבייס, אנחנו לא רואים אותם. פשוט לא רואים אותם, הרוח נעצרים ברמת הרוח. טוב. תגיד, מה, CDN בסוף לא הבנתי, יש או אין? כן, אז באריאל אין CDN, כי אין וידאו, אין וידאו. אני חושב ש-CDN הוא משמעותי בעולם שיש וידאו. כי בעולם שאין וידאו וכל סטודנט לוקח בצורה אקראית פעם משהו מפה, פעם משהו מפה, זה לא מאוד משמעותי, ואנחנו גם רואים את הרכבי פס משלמים בחודש, זה לא הבילינג הגדול. בסדר? בעוד שאמרתי לך במכללה שדיברתי עליה קודם, פשוט ראינו באז'ור את הבילינג בתעבורה. אז כשרואים את הבילינג בתעבורה, CDN זה הפתרון. כשהבילינג הוא לא בתעבורה, CDN הוא רק יכול להציג, יכול לסבך את התצורה. אבל, אז אמרתי, CDN הוא סוג של פתרון שאנחנו מציעים אותו במקרה שיש הרבה תעבורת וידאו, ואפשר לקחת אותו, ומייקרוסופט שיתופי פעולה עם אקמאי וכל מיני דברים כאלה, ואני, מה שהם המליצו לי זה דברים שהם עושים עם אקמאי במשרד החינוך, שנראים פשוטים
יחסית לתפעול, וזה חלק מהשירותים שניתנים בענן. יפה מאוד. טוב, קדימה, עוד שאלות, שאנחנו ממשיכים הלאה. מה אתם אומרים? כשאתם מדברים על וידאו, הכוונה וידאו שיושב בתוך המודל, נכון? במודל דאטה. בסוף זה לא משנה, יעקב. בסוף, כשאני מדבר על וידאו, אני מדבר על וידאו שאתה מזרים מהקלאוד שלך. גם אם תיקח את המערכת וידאו שלך, תשים אותה בקלאוד, אז תתחיל שם לשלם על הבייטים שאתה מוציא משם. וגם על הוידאו שאתה שם במודל, אז בסוף, זה לא משנה איפה אתה, באיזה מערכת זה. זה משנה אם זה אצלך או בקלאוד. כן, אוקיי. נכון. עשית כבר איזשהו ניסיון גם עם AWS, ידידיה? עשיתי ניסיונות קטנים יותר עם AWS, אבל עשינו ניסיונות עם AWS, למעשה יש לנו מערכות מודל לא עצומות כמו אוניברסיטה, מערכות קטנות ב-AWS. ואיך שם היה השירות והתמיכה? ביחס לאז'ור? אני מתקשה לענות על זה, כי לא הייתה לי שם מערכת גדולה ומורכבת שאני צריך גישה ישירה, בסדר? אז אני לא יכול, לא רוצה לתת השוואות לא רוצה השוואות שהן לא תפוחים לתפוחים. אני אוכל להרחיב בחלק שלי. אוקיי, סבבה. לא השוואות, אבל לפחות להתייחס לזה. תפוחים לתפוחים. כן, תפוחים ותפוחים. אוקיי. זה המומחיות של נדב. טוב, שוב, ידידיה, באמת, המון תודה, פותח את העיניים ונותן תחושה מאוד נעימה, שיש פה אפשרות לעשות דברים טובים. בטח אולי יעלו שאלות, אבל גם בסוף יהיה זמן לדברים האלו, אנשים יזכרו תוך כדי, או שיראו דברים נוספים, אז יעלו דברים. וגם כולם מכירים אותך, אז כמובן יכולים. כן, כן. אבי, בוא נראה, אנחנו עוברים לאבי מחברת סיסביינד. ניתן לו גם כן קוסט שירגיש כמו כולם פה בבית. רגע, איפה אתה מתחבא? אבי. אופה, הנה אתה. קוסט. קדימה, תגיד איזה כמה מילים, נשמע אותך מדבר, נראה שזה הסאונד עובד טוב. צ'ק. מעולה, מתחילים לשמוע משהו. בסדר גמור. אז כן, אבי, ה-CTO של חברת סיסביינד, יציג פעילות שלהם בתחום הענן, מול לקוחות שהם חברי מיטל. קדימה, אבי, הבמה שלך. אוקיי, שנייה, תתאשר. אוקיי. רואים, יפה. אז אנחנו מדברים על בעצם איך אנחנו לוקחים את המודל ומנהלים אותו בענן. אז כמו שידידיה כבר הציג פה, נתנו פתרון מסוג אחד. אני אציג את הפתרון שאנחנו מפתחים בשנים האחרונות בסיסביינד. ומה הרעיון, למה אני רוצה בכלל לעבור לענן? אז קצת על עצמי, כמו שאתם מכירים, מי שלא מכיר, אז קוראים לי אבי לוי, אני CTO וקו-פאונדר של בסיסביינד. Open Source Developers, Google Cloud Architect, Moodle Partner, Moodle Code Developer, מתעדר בעוד כמה תארי מודל כאלה ואחרים, וחובב מיקרו-סרוויסס. לתאי קשר אתם יכולים לראות פה למטה, גם במייל, גם בלינקדין, אתם יכולים למצוא אותי בגיטהאב הרבה. אז בואו נדבר בכלל קצת מודל אינפרסטרקצ'ר, יכול להיות שאני קצת חוזר על דברים שנאמרו לפני, אז אני אנסה גם לקצר. מה זה אומר מודל אינפרסטרקצ'ר? כולכם מכירים, זה כל הסרוויסים שאני בעצם צריך להריץ כדי לתת אתר מודל.
שיהיה לי אתר מודל באוויר, שאנשים יוכלו לנהל שם למידה, כל סוגי היוזרים, אדמינים, מרצים, תלמידים, עוזרי הוראה, ספורט וכל מה שמתלווה לסוגי התפקידים שאנחנו נגדיר בתוך המודל. אז מה יכול להיות בתוך כזה תשתית של מודל? זה יכול להיות מאוד פשוט, זה מאוד תלוי בקייס, במקרה של אותו מודל, האם אני צריך מודל לפיתוח, לטסט, מודל קטן של פרודקשן, אבל עדיין קטן יחסית, או מודל ענקי שאמור לשרת סקיילים מדינתיים. אז במודל בסיסי, כל מה שנדרש, ווב סרבר, PHP ודאטאבייס. זהו. זאמפ, ביטנמי, לחיצה, ויש לכם מודל עובד. במקרים יותר מורכבים, אנחנו נכנסים כבר להמון אלמנטים של HTTP load balancers, caching server, shared storage, DB load balancer, DB cluster, monitoring, security, ואת כל הדבר הזה צריך לדעת לתחזק, לנהל, וזה אומר בעצם שצריך אנשים בארגון שהם מומחים בתחזוקה ובתפעול של כל הרכיבים האלה, ולא תמיד זה אותם אנשים. אוקיי, אז כמו שהפתרון, אחד הפתרונות זה בעצם לעבור ל-Infrastructure as a Service, בסדר? בקיצור שלו IaaS, מאוד דומה למה שיש לנו בארגון, אבל יש לזה כמה יתרונות, כמו שציינו קודם, ריסורסים כמעט בלתי מוגבלים, ניתן בקלות לשנות ריסורסים, להגדיר את הריסורסים, לא צריך לפנות לאיזשהו מישהו מומחה או קלאוד פרוביידר, לנציג שיעלה, תרים לי מכונה, לשלוח מייל, מקבל אישורים, אין צורך בזה. הרבה דברים אפשר לבצע בכלל ב-API, זאת אומרת, אפשר לתכנת את כל השליטה הזאת על האינפרסטרקצ'ר, ויש לנו בעצם עוד capabilities שמגיעים עם ה-Cloud Provider, שזה שירותים מנוהלים, וזה כבר תלוי מאוד ב-Cloud Provider. היום ה-Cloud Provider הגדולים והרציניים זה בעצם GCP, AWS ו-Azure. יש עוד כמה קלאודים שהם, אני חושב, פחות נפוצים ובשימוש היום, אבל הוזכרו גם כן קודם. אלה העיקריים שבאמת אפשר לקבל מהם managed service ברמות מאוד גבוהות ומאוד עדכניות. אז איך בעצם עוברים ל-IaaS? היום יש כלים מאוד פשוטים שאפילו מגיעים עם ה-cloud providers, אפשר ממש לעשות import ל-VMs, זאת אומרת לקחת VMDK ולעשות לו import, יש חיבור מלא בין VMware לספקים האלה, ובעצם אפשר לעשות מיגרציה אחד לאחד, צריך קצת לעשות הכנה של תשתיות נטוורק, אבל בגדול אפשר ממש לעשות מיגרציה, מה שאתם מכירים אצלכם ירוץ בקלאוד, זה אופציה אחת, אבל מפסידים פה את עניין הסקיילינג, ואז צריך קצת יכולות ענן וידע בענן של אותו קלאוד פרוביידר, איך לנהל את זה. כל הספקי ענן היום מציעים מגוון אפשרויות תשלום, אם זה שעתי, אם זה חודשי, אם זה בהתחייבות, ואז יש על זה עוד הנחה. יש פה מגוון רחב של אפשרויות, וזה ניתן על ידי כולם. אז למה בכלל אני רוצה לעבור לעניין, ולמה סאס ופאס, שזה פתרון שאנחנו מוצאים. ואני אסביר את הראשי תיבות, סאס זה Software as a Service, זה אומר שבעצם כל המודל כולו מגיע כדומיין, זה מה שאתם בעצם מקבלים. אתם לא מנהלים את הקוד, אתם לא מנהלים את התשתית, מה שיש, זה מה שיש, הפלאגינים, הגרסת מודל, הכל מגיע מנוהל, כל מה שיש לכם לעשות זה רק להתחיל ללמד ולהשתמש במודל, או פאס שבעצם בה אנחנו נותנים את הפלטפורמה שתכף נרחיב עליה. את הפלטפורמה שלנו לניהול מודל בענן,
ואני קורא לזה Bring Your Own Code, אתם משתמשים בקוד שלכם, של המודל, אבל הוא רץ בעצם על הפלטפורמה שלנו במודל מוטלב. מה זה נותן לי? אז מה אני רוצה בכלל גם מהמודל כשהוא רץ בענן? אז אני רוצה שהוא יהיה, שיהיה לו availability, שהוא יהיה זמין כל הזמן, שיהיה לו fast response time, זאת אומרת, שיגיב מאוד מהר, שיהיה זמין למשתמשים, שהזמן הזה יהיה יציב יחסית ולא משתנה, פעם זה איטי, פעם זה מהיר, שכל האפליקציה הזאת תהיה מאובטחת, שהמיינטננס שאני צריך לעשות את כל הדבר הזה יהיה מינימלי, ובהתאם הייתי שמח אם גם העלות תהיה בהתאם, גם כן מינימלי. אז הפתרון בגדול, אמנם האייקונים פה הם של GCP, של גוגל, אבל היום הפתרון שלנו הוא ניתן מולטי-קלאוד, זאת אומרת, הוא רץ היום בשני עננים, אחד של אג'ור ואחד של גוגל. אז זה סקיצה ככה ראשונית כשעוד היינו רק בגוגל. אז אם אני מדבר על פתרון הפאס ולא הסאס, אז יש לכם סלף גיט רפו, שזה בעצם הגיט שלכם, איפה שאתם מנהלים את הקוד שלכם. רוצים לשחרר גרסה, מוצאים טאג אחד של סטייג', אחד בפרודקשן, על פי הטאג המתאים, בעצם מתחיל אצלנו תהליך שלוקח את הקוד, מלביש אותו על הפלטפורמה, ופורס אותו על קוברנטיז, בסדר? קוברנטיז, יש סביבו באז, אורקסטריישן של קונטיינרים, בעצם הוא יודע לנהל קונטיינרים, המון המון יכולות, נרחיב עליהם בהמשך. הוא בעצם בא ולוקח ופורס את כל התשתית הנדרשת לאותו מודל, ומשתמש בעוד כמה יכולות כמו דיסקים, שוב פעם, פורשום פרוסיסטנט, השפה היא פה גוגלית, אבל יש להם את אותם מגבילות באז'ור, דיסקים שמגיעים מהקלאוד פרוביידר, אם זה NFS, בסדר? קלאוד פייל סטור, זה NFS, קלאוד סטורג' זה בקטים, S3 לצורך העניין, אובג'קט סטורג', קלאוד ממורי זה רדיס, והקונטיינרים שלנו, איפה שאנחנו מנהלים את הקונטיינרים, את האימג'ים, ביחד עם הקוד שאנחנו מריצים של המודל. מצד שני יש לנו את הצרכנים, שזה המורים והתלמידים, גם הם מגיעים לאותו פיירול, אבל הם אין להם את היכולת בעצם להתחיל תהליך של פריסה או עדכון קוד, הם רק צורכים את המודל מאותו תהליך. זה האינפרסטרקצ'ר בגדול, זה התשתית, כאשר כל הסרוויסים בעצם רצים פה בקונטיינרים, ותכף נסביר מה אתם עושים. אז availability. כשאנחנו מדברים על availability, אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לדאוג קודם כל שכל רכיב שלנו יהיה לו יתירות. אסור שיהיה לנו סיגנל פוינטון פיילר, אם אנחנו רוצים להגיע ליתירות גבוהה. ואנחנו עושים את זה בעזרת הכפלה, לדאוג של מינימום של סרוויסים רצים כל הזמן, ואם יש תקלה, אז שיהיה פיילאובר לדבר הזה. אצלנו בשירות אנחנו דואגים גם לסלף מוניטורינג, זאת אומרת שהמערכת דוגמת את עצמה כל מספר שניות. במקרה שהיא מזהה תקלה, אז ברוב המקרים היא גם תדע איך לפתור אותה, למעט תקלות מאוד נדירות. מה שגורם בעצם להפחתה של הריספונס טיים לתקלה ממספר שעות או במינימום עד שמישהו מתיישב ומגיע מול מכונה לוקח חצי שעה, אתם סיטואציה, קיבלתם התראה, זאביקס, פרומיטיוס, וואטאבר, מערכת הניטור שלכם, קפץ בביפר של, או בטלפון של אותו אדמין, אותו איש IT, במקרה הטוב הוא בבית, והוא רואה את זה, אם הוא לא בבית, אז הוא צריך לחזור, לנסוע הביתה, מתחבר למחשב, ועכשיו הוא בעצם מתחיל לעבוד. תהליך, במינימום תגובה לתקלה, מתחילה מחצי שעה, ועד לפתרון, זה יכול לקחת כמה שעות. אצלנו, ותכף אני גם אראה, זה לוקח פחות מ-10 דקות, וזה בגלל היכולת של הסלף-מוניטורינג והסלף-הילינג. פה יש דוגמה של availability,
אנחנו רואים באז'ור קצת פחות מהיעד שלנו שזה 3 שיעיות, אבל די קרוב, עומד על 99.83, וזה גם קרה בגלל הימים האחרונים מאיזשהו טעות אנוש ולא טעות של הכלל. ואתם רואים שב-GCP זה כרגע עומד על 99.95, וזה הולך ומשתפר. בעצם הניטור הזה עובד בצורה כזאת שהוא לא מנותר מאותן סביבות, זאת אומרת, הערך הזה, זה בדיקה, זה סנריו של משתמש שנכנס למערכת, עושה לוגין, רואה שרשום שלום, או שלום שם המשתמש, מזהה שהוא עשה לוגין, עושה לוגאוט, ואז מזהה שעוד פעם קופץ לאופציה לעשות התחברות, זה קורה כל שתי דקות, וזה מנותר ממערכת חיצונית, מסביבה אחרת לגמרי, זאת אומרת שגם אם הסביבה הזאת קורסת, המערכת הזאת תדע לזהות שהסביבה הזאת למטה, ומנותרת את עצמה, ומבחוץ, בהתאם. אז כמו שאמרתי, המערכת לא מושלמת, אין מערכת מושלמת, תמיד יש תקלות, ופה זה דוגמה לתקלה, אני יודע אם אתם צריכים לראות, השעה פה היא 2:25 בבוקר, כנראה ש... אולי פשוט תעבור למסך מלא במצגת, אתה יכול או שזה... יותר טוב? כן, טוב, לא משנה, לא משנה. השעה 2:25, אני בכוונה פתחתי פה טיים רנג' מ-2:25 עד 2:35, אוקיי? זה אומר שהרנג' פה של הגרף הוא 10 דקות, ואתם רואים שפה התחילה תקלה, אוקיי? פה התחילה תקלה, המערכת מנסה לייצב את עצמה, ופה כבר התקלה נפתרה. אני מבטיח לכם שב-2:25 אני לא אגבתי לתקלה, זה לא אני ישבתי על המערכת ותוך 5 דקות פתרתי אותה, אלא המערכת עשתה את זה בעצמה, היא עשתה את זה בפחות מ-10 דקות, כי כל הרנג' פה של הגרף הוא בעצם 10 דקות. אז הייתה תקלה, המערכת זיהתה, פתרה את זה בעצמה, וחזרנו למצב תקין, בפחות מ-10 דקות. אפשר לראות פה גם בצד את ה-response time שאנחנו מודדים, אבל השעה 2:25 אין פה כמעט פעילות, אז זה לא חוכמה להגיד שאנחנו מגיבים פה מהר, כי המערכת די רדומה, אבל נדבר על הזמינות, על המהירות תגובה בהמשך. אז אבי, למעשה... אבי! כאילו לא מעניין אותך מה הייתה התקלה, נכון? פשוט... לא, אני יודע, אני מקבל את הנוטיפיקיישן, אז אני נכנס, אבל בוא נגיד, עד שהתחברתי, כבר לא היה לי מה לעשות, היה לי רק להבין מה, לנסות להבין מה הייתה התקלה. כן, אוקיי. היה פה עוד אבי, שמישהו שתדבר. יעקב, רוצה אולי משהו? כן, כן. כן? תן לי דוגמה לתקלה משמעותית שאתה אומר שטופלה אוטומטית. סתם דוגמה, מה זה תקלה משמעותית? בואו נתחיל מזה, תגדיר תקלה משמעותית. במקרה הזה, אוקיי? כן. רכיב ה-PHP נתקע, בסדר? הפסיק להגיב, ואז אתה רואה שכאילו הוא לא מגיב, מגיב, לא מגיב, מגיב, לא מגיב, ואז המערכת מחליטה, עזוב, אתה כנראה לא... אתה לא תקים מספיק בשבילי, ואז היא זורקת אותו ומתחילת אחד חדש. הבנתי, אוקיי. בסדר? אז... כן, אוקיי. יש פה ניטור, בדיקה, ובסוף החלטה של המערכת בצורה עצמאית, בעצם לזרוק את אחד הסרוויסים ולהתחיל אחד אחר במקומה. וזה, אני אסביר את זה בהמשך, אנחנו משליחים את זה על כל הסרוויסים, כל סרוויס של עצמו. יש לו ניטור שונה, אני תכף נדבר. Fast response time. כשאנחנו מדברים על fast response time, אנחנו בעיקר בקלאוד מדברים על אוטו-סקיילינג. בניגוד למה שיש ב-IAS, IAS מציע היום two-dimension scaling, שזה אומר בעצם גדילה ורטיקלית או גדילה הוריזונטלית. זה אומר, גדילה ורטיקלית זה כשהשרת שלי עמוס, מבחינת CPU וממורי, אני בעצם נכנס ומגדיר מכונה יותר גדולה, נגדיר לה יותר CPU, נגדיר לה יותר ממורי. חלק מהפעולות האלה דורשות הורדה והעלאה של מכונות, או העלאה של מכונות חדשות יותר גדולות ואז החלפה אחת בשני. לא תמיד זה אוטומט, ולפעמים זה דורש השבתות של מכונות ספציפיות.
הוריזונטל אוטוסקייל, זה יכולת אוטומטית מאוד שיש באינפרסטרקצ'ר איזה סרוויס, שנותן בעצם הגדלה, כמו שידידי הסבירים קודם, לשכפל את המכונות. הוא די מבוסס, מה שהקלאוד פרוביידר מספק, הוא מבוסס על CPU וממורי. ואם אתה רוצה להרחיב, אז אתה צריך לבנות לך איזשהו קוד שלך שיודע עם API לנטר דברים אחרים ולהחליט להגדיל את המכונות פר איזשהו מטריקה אחרת. במודל SAS או PAS אנחנו בעצם עובדים על 4 dimensions, 4 ממדים, ואני אסביר למה 4 ממדים. במודל SAS אין PAS, גם כן אין, אנחנו לא עובדים מול מכונות באופן ישיר. אנחנו בעצם מנהלים סרוויסים. כשאני אומר סרוויס, זה אומר NGNX הוא סרוויס. אין לי מכונה שמריצה גם NGNX, גם PHP, גם את ה-Ghost Script וגם את ה-Unicode. אוקיי? בעצם אנחנו לוקחים ומפרקים את האינפרסטרקצ'ר של מודל לסרוויסים, ואנחנו מנהלים סרוויסים ולא מכונות, ולכן אנחנו יכולים לעשות הגדלה ורטיקלית רק של סרוויס מסוים. לצורך העניין, אם אני מזהה שיש לי כרגע עומס על ה-PHP, אבל ה-NGNX לא כל כך עמוס, אז אני מגדיל רק את כמות ה-CPU וה-Memory עבור הסרוויס שנקרא PHP FPM. אוקיי? אז זה גדילה ורטיקלית של סרוויס, ואז אני יודע לטפל נקודתית בכל סרוויס ולהפריד את ההשפעות של סרוויס אחד על השני. גדילה הוריזנטלית של סרוויס, זה אומר שאם כמות הקונקשנים שיש לי ב-NGNX גדולה ממספר מסוים, אז אני יכול להוסיף עוד NGNX, אוקיי? או עוד PHP, או עוד דאטאבייס, על סמך נתונים שהם לא CPU וממורי, ואני אסביר למה לא CPU וממורי. כשאני מסתכל על גרף, ואני רואה שרשום לי שהניצול של ה-CPU וממורי עומד על 50%, יכול להיות שאתם רואים שם מערכת שהיא שקטה ויציבה והיא לא עמוסה, אני רואה שם בזבוז של כסף. ולמה אני רואה שם בזבוז של כסף? כי מבחינתי יש לי 50% מה-CPU שהקציתי, שאני לא משתמש בו, אבל אני משלם עליו. ואז אני שואל את עצמי, למה אני צריך את זה? למה אני צריך בעצם שיהיה לו 50% תמיד פנוי? למה שלא יהיה על 100%, אבל אני אבדוק מה הדרישות של המערכת. אם הדרישה של המערכת היא שהיא תגיב תוך 3 שניות בדף, ושיהיה לה uptime מסוים, או שיהיה לה מספר קונקשנים, אז את זה אני מודד בעצם. ועל זה אני מחליט, האם אני צריך להכפיל את הסרוויס, להגדיל אותו ורטיקלית או הוריזונטלית, ולא על סמך CPU וממורי, כי מבחינתי אני רוצה כמה שפחות CPU וממורי וכמה שיותר אחוזי ניצול, העיקר שהמערכת תתפקד כמו שצריך. וזה ההבדל הגדול לאיך שאנחנו מנהלים את האינפרסטרקצ'ר לעומת אינפרסטרקצ'ר איזה סרוויס. אז בסאס ובפאס אנחנו CPU וממורי מעניין אותנו בגדילה אולי ורטיקלית, היא גם לא פר מכונה, פר סרוויס, והאוריזנטלית היא על מטריקות שהן רלוונטיות לשירות מסוים. סקייל נוסף שאנחנו עושים, זה סקייל של בעצם להכפיל את כמות המכונות. זאת אומרת, כי אם אני מבקש מה-PHP, כרגע הבנתי שה-PHP צריך, אני צריך 10 רכיבי PHP ולא 5, ונגמרו לי המכונות שאני יכול לשכפל עליהן את הסרוויס, אז אני מוסיף מכונות, גם זה קורה אוטומטית, זה מתרחב ומתכווץ לפי צורך. או אם אני מזהה פתאום שהשרת דאטאבייס שלי, אם עד עכשיו הגדרתי מכונות של 4 CPU ו-16 ג'יגה, ופתאום הדאטאבייס שלי הגיע למצב שצריך יותר מזה, אז אני גם יודע להגדיל אוטומטית את סוג המכונות ואת הריסורסים שלהם. אז בעצם יש לנו פה 4 רכיבי אוטוסקייל, והם כולם אוטוסקייל. זה לא משהו שאנחנו בסיסביינד מתערבים או מגדילים ידנית, אנחנו רק שמים להם לימיטים, כדי שלא יקרה מצב שזה מתפזר לנו עד אינסוף. אבל חוץ מזה, זה קורה לבד. אנחנו כן מגדירים על איזה מטריקות אנחנו מחליטים לבצע את כל אחד מהאוטוסקייל, אבל הם שונים בתכלית מ-CPU וממורי. אבי, כן.
אם יורשה לי. אז למעשה אתה מתאר פה את כל האינפרסטרקצ'ר שלכם, אבל אתה לא מדבר פר לקוח, נכון? כל ה... זה, הלקוח פה פחות משנה לי מי הלקוח. בדיוק. אין פה עניין של מי הלקוח. העניין של מי הלקוח יותר נוגע בסאס או בפאס. במקרה של, אני חושב של מי שנמצא פה, כולנו נדבר פה על הפאס, שזה בעצם, יש לנו את הקוד שלנו, כתבנו מודל שלנו, ויש לנו פלאגינים שלנו, ואנחנו רוצים להגדיר מה יש ומה אין, ואיזה קוד של מודל ירוץ שם, וזה הפאס. בסאס, אין לך שום דבר חוץ מלמעט להגדיר מה הדומיין שאתה רוצה, סאב דומיין שאתה רוצה או הדומיין, וזהו, אתה מקבל מודל עובד, ושם לא מעין אותך איזה פלאגינים, אתה יכול לבקש, אנחנו נבדוק, נחליט אם רוצים, לא רוצים, אבל עוד פעם, זה כמו ג'ימל, אתה לא יכול להגיד לג'ימל, בואו, תתקינו לי איזה עוד פיצ'ר פה. לא, אתם מקבלים את זה שירות מנועל מלא, מקצה לקצה, שדרוגים, גרסאות, ממש. אין פה התעסקות גם לא ברמה של הקוד של המודל, זה מה שאני אומר בסאס. הסאס זה ניהול מלא שלנו, של המודל, מה שנשאר זה רק להכניס את היוזרים לעבוד. בפס, הקוד הוא שלכם, זאת אומרת, ה-availability שאני מציג גם מאוד תלויה בקוד, זאת אומרת, אם יש טעות בקוד, ובגלל זה יש לנו שם שני מדדים, אחד, כמה שגיאות מגיעות מהסרבר וכמה שגיאות מגיעות מהאינפרסטרקצ'ר. אז כדי להבדיל, בדיוק לייצר את ההבדלה הזאת, כי בפס יכול להיות שאתה כותב קוד לא תקין ואז מתחילים לחזור 500. 500 זה לא אומר שהתשתית למטה, זה אומר שמשהו לא כתוב נכון בקוד. ולכן, עוד פעם, אז כשמסתכלים על availability, אני מדבר פה, יותר רלוונטי לנו זה הפס, אבל שוב פעם, אם יש לכם איזשהו מודל שאתם לא צריכים גרסה שלכם ומודל סטנדרטים, פלאגינים שהם מאוד נפוצים, מספיק טוב לכם, אז יש את השירות סאס בלחיצת כפתור, תוך 5 דקות יש לכם מודל שעושה את כל היכולות שציימתי פה, ועוד מציין. אוקיי, תודה. אז שוב פעם, אז מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו מגדירים את ה-SLO, שזה ה-Service Level Objective, מה אנחנו רוצים מהמערכת, מבחינת שירות, ואיך זה משפיע על הסקיילינג, אז ברגע בהגדרה של ה-SLO שלנו, זה ש-Response Time יהיה קטן מ3 שניות, ויהיה לנו uptime, ו-uptime של 99.9, ועל סמך זה אנחנו מגדירים פה את הסקיילינג, ולקחנו כל סרוויס ואפיינו אותו וקיילנו אותו כדי להגיע למצב שאנחנו בעצם עומדים באובג'קטיב זה. אוקיי, אז חוץ מדוגמה אחת לריספונס טיים, וידידיה גם דיבר על זה, זה לעשות פרדיקט. לפעמים אתה רוצה לצפות את כמות היוזרים, וזו תופעה שאני חושב שכולנו מכירים מתקופות מבחנים בקורונה, שבה הכל היה אונליין, וגם עבודות הגשה הפכו להיות מבחנים, וגם מבחנים ומבחנים, ואז אני רוצה לדעת כמה יוזרים יש לי כרגע, בסדר? במקרה פה אתם רואים את בראודה ואת SMKB, אז אני בעצם, אנחנו פיתחנו איזשהו אקספורטר לפרומיטיוס, הוא נמצא בגיטאב, זמין לכולם, מי שרוצה נשמח גם אם יהיה שם תרומה בקוד. פיתחנו אקספורטר של מודל לפרומיטיוס, הוא בא, יושב, דוגם את כמות היוזרים, צופה כמה יוזרים הולכים להיכנס לי, כמו שאתם רואים פה היה צפי בשעה 8:30 לכמות מסוימת של יוזרים, ועל סמך זה אנחנו יכולים בעצם לא לחכות ולמדוד את זמן התגובה, ואז להגיד, אוקיי, הממוצע שלי כבר הוא לא כמו שאני רוצה, ואני רוצה להגדיל את המערכת, אלא מראש להתכונן ולעשות סקייל למערכת, ולהגדיל את הסרוויסים, על סמך פרדיקט של מה יקרה בעוד איקס זמן. אוקיי, סקיוריטי. אז בנושא של סקיוריטי יש תפיסה שאומרת שהקלאוד לא מאובטח, אני רוצה להגיד לכם את זה בצורה מאוד ברורה, הקלאוד ברוב המקרים יהיה הרבה יותר מאובטח ממה שיש לכם באונפרם. ולמה אני אומר את זה בכזה ביטחון? אני אסביר.
יש לנו מספר שכבות שהקלאוד יודע לתת לנו, חלקם גם יש אצלכם, אז יש לנו בעצם מערכת וואף, המערכת וואף הזאת היא בעצם יושבת, דוגמת בקשות, מחליטה, מעבירים, לא מעבירים, ניסיון של דידוס, מערכת דינמית, והיא יושבת בעצם ומנוהלת על ידינו, ושם אנחנו בעצם מקיילים אותה ומגדירים אותה בהתאם ללקוח. במקרה של פס, אם יש פרמטרים חדשים או משהו חדש, הלקוח צריך לעדכן אותנו כדי שנוכל להוסיף את ההגדרות האלה. אבל אלה המקרים איפה המערכת וואף היא דורשת התייחסות, אבל אני בטוח שגם אצלכם בארגון זה עובד באותו אופן, אז אין פה שינוי. מי שיש לו וואף, גם אם הוא העלה קוד חדש למודל ויש שם פרמטרים שפתאום המערכת לא אוהבת, אז צריך לדבר עם אנשי הסקיוריטי ולהגדיר אותה. נטוורקינג. בפתרון שלנו בעצם, מה שאנחנו עושים, אנחנו מנהלים את זה בגלל שזה במיקרו קונטיינר, מיקרו סרוויסס, אז זה נקרא סרוויס מש. בסרוויס מש הזה אנחנו בעצם מצפינים כל תקשורת, את לא רואים פה, אבל בעצם יש פה מנעול שיושב בין כל סרוויס וסרוויס, מה שאתם רואים פה קוביות והם שולשים, זה סרוויסים שמתקשרים אחד עם השני, והם מתקשרים בעזרת טכנולוגיה שתראית MTLS, זה אומר שבעצם יש החלפת מפתחות בין סרוויסים שונים, זאת אומרת גם ה-NGNX כשהוא מדבר עם ה-PHP SPM, אז הם מצפינים את המידע ביניהם, אוקיי? אם יושב Man in the Middle בתוך הארגון שלי, או במקרה הזה בתוך הקלאסטר, הוא לא יצליח לקרוא את הטראפיק, אוקיי? התקשורת ביניהם מוצפנת. יותר מזה, זה מאפשר לי גם לדעת ש-NGNX לא ידבר עם MariaDB או עם Postgres, הוא לא ידבר גם עם הרדיס, ורק מי שאמור לדבר עם הרדיס ידבר עם הרדיס, מי שאמור לדבר עם הדאטאבייס ידבר עם הדאטאבייס, וזה על סמך הזהות המוחלטת הזאת. אז כל המידע פה מוצפן בתקשורת הפנימית בתוך הקלאסטר, אוקיי? וזה בי דיפולט, כאילו, הייתי צריך להרוס את זה, הייתי צריך במכוון להוריד את זה, מה שברוב הארגונים אני מניח שאתם לא מצפינים את התקשורת בין ה-PHP לפוסטגרס או בין ה-NGNX ל-PHP, ברוב המקרים זה גם יושב על אותה מכונה. אז התקשורת שם בעצם קליר טקסט, במקרה הזה כולם מוצפנים. כל הדיסקים בענן, כל הדיסקים מוצפנים by default, אוקיי? מה שאני לא בטוח שכל הארגונים או כולכם עושים, לא כולכם מצפינים את כל הדיסקים של כל המכונות. יותר מזה, המפתחות לא יושבות באותו דאטה סנטר שיושב הדיסק. ולכן זה גם לא אותם אנשים, גם אם מישהו שולף את הדיסק בדאטה סנטר, אחד הטכנאים שולף את הדיסק וינסה לקרוא אותו, הוא לא יכול, אין לו את המפתח. ואם אנחנו לא סומכים על הקלאוד, שישתמש במפתחות מאוד מוצפנים, אנחנו יכולים להביא את המפתחות שלנו, שאיתם הוא יצפין את הדיסטים. ואז בכלל אנחנו יודעים שזה משהו שיש רק לנו. אז כל הדיסקים מוצפנים, כל המידע מוצפן. יותר מזה, אנחנו משתמשים במנגנון שלוקח, היום אם אתם שומרים סיסמה, לדוגמה, סיסמה לדאטאבייס. אז אתם שומרים אותה בתוך הקוד, בתוך הקונפיג PHP. אנחנו משתמשים במנגנון שנקרא Secrets, שהוא בא, לוקח את את אותו קוד, מצפין אותו בעזרת מפתח שעובר רוטציה כל 60 יום, אוקיי? מעל המפתח הזה יש עוד מפתח שאנחנו קוראים מפתח EMO, שבמקרה ומישהו פרץ לי כבר לתוך השרת, אני מזהה שיש לי פריצה, ומישהו מצליח לשלוף לי מידע, והוא מוציא את המפתחות, לא יודע, הוא מצליח לקרוא לי, אני לוחץ על ה-EMO הזה, באותו רגע ה-EMO הזה זה מפתח נוסף שמצפין את כל המפתחות שהן ברוטציה, זאת אומרת, יש שתי הצפנות ושני שכבות, הוא מחליף את כולם בבת אחת. ואז גם בעצם הסיסמאות שלי לא נשמרות ישירות בתוך הקוד, אלא נשמרות בתוך מערכת מוצפנת. ואני מצרף אותם לקוד רק שצריך. כל האימג'ים, כל הקוד שלנו,
עובר סריקה על בסיס קבוע, זאת אומרת, לפני שהוא עולה למערכת, אנחנו סורקים אותו, אני תכף יראה דוגמה, מזהים פגיעויות ומטפלים בהם, זאת אומרת, אנחנו בודקים את הסרוויסים שלנו, לומדים את הפגיעויות שלהם, מקבלים עליהם נוטיפיקציות ומטפלים בהם. עכשיו, אני לא אומר שהסקיוריטי בארגון הוא פחות טוב כי האנשים פחות טובים, לא. כי קלאוד פרוביידר יש לו מחלקות שהן בעצם ענקיות, שהן בסדר גודל של מה שיש כל צוות IT בארגון, שכל מה שהם עושים זה רק סקיוריטי, ולכן הם יודעים לתת פתרונות כל כך מתקדמים, והיתרון במעבר לקלאוד הוא להשתמש ביכולות האלה, ושוב פעם אני אומר, בוודאות זה הרבה יותר מוגן ומאובטח, מאשר מה שאני יכול בתוך הארגון שלי, עם הצוות סקיוריטי שלי, שדי מוגבל, לקבל באון פרם. אבי, כן. אותי הצלחת להפחיד עם כל הסקיוריטי, בתור בן אדם שזה לא הצד הכי חזק שלו, כמובן מבין דבר או שניים, אבל תגיד לי, מלא מפתחות, הכל מוצפן, יש לזה השלכות על ביצועים, יכולות להיות עם זה תקלות, מישהו מאבד את המפתח, מה אני עושה איתו עכשיו? אז כן, אם אתה... מפחיד אותי יותר מדי, הכל נעול, הכל מאובטח. אני בטוח שאם יש פה סיסויים, אז הם מלקקים את האצבעות. כן. זה החלום הרטוב שלהם, אבל שלי לא. שלך לא. אז אני אסביר איפה באמת צריך להיזהר. אז אני אומר, באמת צריך להיזהר, אחד, לא להרוס את כל היופי הזה של הסקיוריטי. מצד שני, לדעת, לא כל דבר אתה צריך שיהיה שלך. כמו למשל, תן לקלאוד להנפיק לך מפתחות, הוא יודע לשמור עליהם יותר טוב ממך, כנראה. כן. בסדר? אז אם תביא את המפתחות שלך לדיסקים, ויום אחד תאבד אותם, כן, בעייתי. ולכן אני אומר, הקלאוד יודע לנהל את הסקיוריטי הזה הרבה יותר טוב, תנצלו את זה. וזה מה שעשינו, לקחנו וניצלנו את זה. כן, יש עלות להצפנה של טראפיק, אני יכול להראות של הדיסקים, עם הדיסקים אין לך יותר מדי מה לעשות, כל הקלאודים מצפים לך את הדיסקים. לא, לא חייב, אתה לא חייב. אתם יכולים, אבל לא חייב, כן. אני אספר לך קביעה אישית שהיה לנו, זה שפשוט מדענים, חוקרים כאילו מאוד רציניים, החליטו להצפין להם את הדיסקים וקרה, זה און פרמיס, לא בענן, וקרה דאטה פולט על הדיסק. אי אפשר לשחזר את כל הדאטה, בגלל איזו חתיכה מאוד קטנה שנדפקה ונשתנתה המדיניות, אין יותר הצפנות של דיסק. הבנתי. אז פה עוד לא קרה לי. לא היה. בקלאוד, כן, היה דאטה קוראפשן בגלל הצפנה של הדיסקים. וגם בטח הגיבויים מוצפנים, נכון? כל הדיסקים שאתה מחזיק, אנחנו כן, מעבירים אותם, נשמרים על דיסק שהוא מוצפן. כן. אני לא זוכר שראיתי את הפיצ'ר של תחבא לי, אבל גם לא מתכוון לחבות אותו. אין בעיה, אני אומר, צריך לעשות עבודה. כן. צריך לעשות עבודה כדי בעצם להוריד שכבות של סקיוריטי. זה מגיע בדיפולט. אנחנו משתמשים בשירותים של הקלאוד, הם מאוד בטוחים, מאוד מאובטחים. העלות של ההצפנה עצמה מבדיקות שלא אנחנו עשינו, אוקיי? השירותים שאנחנו משתמשים בהם, הם מראים כל מיני גרפים של ביצועים, הם בסקלים נורא מטורפים, אתה תגיע לכמה כמה מאות מיליסקנד, אבל אתה צריך להגיע לסקלים שאנחנו עוד לא הגענו אליהם. אתה יכול להגיע ל-latency, אנחנו עוד לא ראינו שזה פוגע בנו, בסדר? אנחנו כרגע אצלנו ה-latency הוא מינורי, משהו שאנחנו יכולים לקבל, ומקבלים באהבה. אז היתרונות מול החסרונות פה הם משמעותיים, ולכן, כן, ביטרנו פה על latency בתקשורת, אבל הרווחנו פה מערכת הרבה יותר מובטחת, אנחנו חיים את זה בשלום. אוקיי, תודה. דוגמה ל-image scan, אוקיי? פה אתם רואים את ה-Google platform container registry, העלינו פה איזשהו image, בסדר? אימג' של PHP, עבר סריקה, ואנחנו מקבלים פה התראה שיש לנו 11 vulnerabilities, שיש להם 11 fixes.
אנחנו עוברים על זה, מסתכלים על זה, ואז אלינו גרסה חדשה. הגרסה החדשה, ביום הראשון שלה היא הייתה פה על אפס, אוקיי? אבל עם הזמן גם לגרסה החדשה, אלינו פה מ-3.11 ל-3.13, גם לה הצטרפו עוד חמישה, אבל ירדנו מ-11 ל-5, וזה דבר שאנחנו מתחזיקים, וגם לחמישה האלה כבר יש פיקסר, זאת אומרת שאנחנו כבר יכולים לעלות לתיקון, וזה נסרק באופן אוטומטי, אנחנו מקבלים על זה נוטיפיקציות, לפי החומרה אנחנו יכולים להחליט, מעלים, לא מעלים, וכן הלאה. ואתם רואים, זה נסרק אוטומטית, מקבלים הודעות, ועוד פעם, זה יכולות הקלאוד, מבחינת סקיורטי, מה שכרגע בארגון, אני לא יודע כמה זה מתנהל הסיפור הזה, כמה אתם סורקים את כל הספריות ואת מערכות הפעלה שרצות, מזהים ולנרביסטים ויודעים לטפל בהם. ולייצר גם לוגיקה. אז זה עוד פן בסקיורטי. מינימייסט קוסט. מינימייסט קוסט, פה יש דוגמה של צילום מסך של כמה פודים. פודים זה סרוויס, אוקיי? כמה שירותי PHP-FPM אני מריץ כרגע, יש לי שלושה כאלה, על מנת לקבל יתירות. ובגלל שאני החלטתי שיהיה מינימום שלושה על מנת ליצור יתירות, אז פה אתם רואים שאני בניצול של 33%, אם הייתי מוריד את זה לאחד, כנראה שהייתי פה נמצא על 100, בפועל מה שהוא אומר לי, אתה לא צריך שלושה, תרד לאחד, אבל אנחנו לא מרשים את זה, אני לא תיצור את תירות. ומה תגידו אם אני אספר לכם שהשירות מתנהל פה, כמו שאתם רואים, המקסימום ריספונס טיים שלנו היה פה 3 שניות, הממוצע הוא 665 מיליסקנד, כרגע הנתון האחרון היה על 1 שנייה, אבל אני אגיד לכם שה-CPU וה-Memory, ה-CPU עבור ה-PHP היה על 0.9 קור, וה-NGNX היה על 0.25 קור. זאת אומרת, כל השרת ווב, תקראו לזה היום, מה שאתם מכירים, אצלנו זה סרוויסים, לקחו לנו קור אחד. וזה אומר מינימייסט קוסט, זה אומר שהמערכת יודעת להקטין בנפרד את הצריכה של ה-PHP, את הצריכה של ה-NGNX, את הצריכה של ה-GhostCrypt, את הצריכה של אונוקון, ואם האונוקון ורץ, אני לא רוצה לשכפל שרתי ווב, אני לא רוצה לקחת ווב שלם, אם אני מסתכל על ווב היום אצלכם, הוא כנראה מכיל במינימום 4 CPU, אני הייתי ככה זהיר, עם 16 ג'יגה רם, ואתם הכפלתם לפחות 3 או 4 רביעייה כאלה, ובלילה אתם עושים סקייל, אוטו סקייל, אם זה IIS, אז אתם עושים אוטו סקייל 2 כדי לייצר זמינות, עדיין אתם משתמשים ביותר CPU ומורים מה שאתם צריכים, ולמה? אתם משלמים על משהו שאתם לא צורכים אותו בפועל, ובמקרה שלנו אנחנו יודעים להקטין ולהגדיל את הדרישה לפי מה שבפועל נצרך כדי לעמוד ב-SLO, ולא מעניין אותי CPU וממורי, זה סתם דשבורד, זה גרף נחמד, זה שהוא 33, אני יודע שאני משלם קצת יותר, אבל אני משלם לרידנדנסי, אבל 33% הזה זה לא מ-4 קורים, זה מ-0.9 קור, פחות מקור אחד, לכל השלושה האלה. ופה היכולת שלנו בעצם לקחת כל סרוויס בנפרד, לעשות לו את הסקייל שלו, לנהל אותו בנפרד ועל סמך מדדים שונים, כי מה שאני מודד ל-PHP, אני לא מודד ל-NGNX. זה מדדים שונים שמחליטים מתי לעשות את הסקייל הזה, מתי להכפיל, וזה מבוסס על ה-SLO. שוב פעם, כשאני מזכיר SLO, לא, למה מעניין אותי CPU ו-Memory? למה אני צריך להתעסק בזה? אותי מעניין שהאפליקציה תתפקד כמו שצריך, וזה מה שאנחנו מודדים. ועל סמך זה, כל סרוויס יש לו את המטריקות שלו, כדי לתת את השירות לפי ההגדרות שנתנו, ולכן אנחנו מגיעים באמת לאופטימיזציה מבחינת עלות, שאי אפשר להגיע איתה ב-IIS. אז בעצם ההשוואה של on-prem, IIS, VM ולעומת cloud containers, אז כמו שאמרתי, אז פה יש לנו את המוניטורינג עם ה-self-healing, יש את קוברנטיז שבא ויודע לדגום כל חצי דקה לדקה סרוויסים על סמך בדיקות שאנחנו מגדירים לו
ועל סמך זה הוא נותן החלטות. ב-IIS אפשר להגדיר health check היום בחלק מהקלאודים, צריך לדעת איך לעשות את זה ואיך לגרום לו לאפס שירותים. פה אנחנו יודעים להגדיר לכל אחד בדיקות שונות, ורוב המקרים, כמו שהראיתי לכם, לוקח פחות מ-10 דקות, עד שהמערכת פותרת את הבעיות ומטפלת בעצמה. סקיילינג, יותר מזה, נגיד לכם, המערכת שעליה אנחנו עובדים על מנת לעשות את המוניטור מצלף הילינג, עם מכונות שנקראות בגוגל Preemptable Machines, מבוסס שיטת עבודה של Chaos Engineering. מה זה אומר? אנחנו מקבלים מכונות שה-Cloud Provider מתחייב לנו, שפעם ביום הן נופלות, וההתראה הכי גדולה שהוא ייתן לנו זה דקה וחצי, זה 90 שניות. הוא גם לא מתחייב על ה-90 שניות. הגדרנו את כל הקלאסטר להיות כזה, זאת אומרת, אין לנו אף מכונה שמחויבת להיות יציבה. כל יום, כל המכונות, בצורה רנדומלית, פשוט נעלמות לנו. ושם אנחנו עושים את הבדיקות של היציבות, שם אנחנו עושים את הבדיקות האם השירות הזה באמת יציב, גם אם מכונות נופלות בהפתעה, נעלמות, חוזרות, קמות, ועל סמך זה אנחנו מפתחים גם את ה-self-healing. אז, ורואים אם המערכת הייתה זמינה, לא הייתה זמינה, גם אם נפלה מכונה שלמה, ורץ שם גם הדאטאבייס וגם הרדיס וכל השירותים שיושבים שם, עדיין המערכת שלנו צריכה לתפקד גם כשמכונה נעלמת. וזו השיטה שבעצם אנחנו עובדים על המוניטורינג ו-self-healing. הסקיילינג, אמרנו, זה סקיילינג ב-4 dimension ולא 2 dimensions. ב-versions, בגלל שזה קונטיינרים, אין לנו בעיה בצורה מאוד מהירה, להחליף גרסאות PHP, להחליף גרסאות NGNX, להחליף גרסאות קוד, להריץ אותם במקביל, אוקיי? ולדעת לנתב את, את התנועה ליוזרים מסוימים, לכתובות מסוימות, זאת אומרת שאם אני רוצה רק לבדוק ואני צריך את זה רק לסטייג'ים, אז יהיה רק כתובות מסוימות, וכל זה קורה בצורה מאוד פשוטה, מאוד נוחה. System changes, אז כמו שאמרתי, CPU וממורי, הכל שם זה אוטוסקייל, אנחנו לא מייצרים פה דאונטיימים, אין לנו צורך להוריד מכונה כדי להוסיף CPU, הכל מוגדר ומנוהל. מה שבחלק מהמקרים לא כל דבר אפשר לעשות עוד upgrade או עוד downgrade, ויש לזה משמעות של עלויות on-prem או ב-IIS. אז למה המודל SaaS ו-PaaS? אתם משלמים פה בעצם לא על CPU וממורי, אלא אתם משלמים על quality של סרוויס. בעצם מה שאתם קונים, אתם לא קונים infrastructure בקלאוד, אתם קונים שירות מנועל בקלאוד ברמה של PaaS או SaaS, ולכן גם המחיר הוא די ברור. אני לא מחייב אתכם בחשבונית, השתמשתם ב-X CPU ו-X memory כי היה מבחן והיה פיק והיה הכפלה והיה גדילה, אתם לא מכירים את הנתונים האלה, אתם משלמים על ה-quality of service שאתם רוצים, ולכן אנחנו יודעים לצפות את זה ולהעריך את זה ולתת מחיר, ואין פה הפתעות, למעט אם, לא יודע, הכפלתם את כמות היוזרים באופן גורף במשך חודשים והטראפיק שיצרתם הוא פתאום חריג ממה שאתם רגילים. לא צריך לרכוש פה מיומנויות חדשות בארגון. זאת אומרת, בואו נשים את זה לשולחן, לעבור לקלאוד, זה אומר שאתם צריכים לקחת מישהו בארגון, לפחות אחד, וללמד אותו את אותו קלאוד שאתם עוברים אליו. בסדר? אם זה להגדיר מכונות, אם זה להוריד מכונות, אם זה לנהל סקיילים, אם זה לגשת לקלאוד, איך נגשים לקלאוד, איך מנהלים את הקלאוד, איך מגדירים את הסטורג', איך עובדים איתו, זה כ-IIS, אלא אם כן ה-IIS הוא מנוהל, ואז זה לא הבעיה שלכם, אבל עדיין, בסוף מישהו צריך לדעת להסתכל על המערכות האלה, גם אם אתם עושים SSH של מכונה בקלאוד, אוקיי? איך משם אתם עובדים, איזה רשתות יש, צריך מישהו בארגון שיודע להכיר את אותו קלאוד. ובעצם מה שנשאר לכם לעבוד זה בעצם רק על האפליקציה במקרה של SaaS, במקרה של PaaS אתם
צריכים גם לדעת לנהל את הקוד. ההבדל היחיד שאנחנו צריכים למי שלא עבד עד היום זה לעבוד עם תגיות. התגיות בעצם אצלנו מפעילות תהליך ברגע שיש טאג מסוים, אז יש טאג שמייצר תהליך של דיפלוי לפרודקשן. הדיפלוי הוא אוטומטי מבחינתכם, שקוף, מנוהל בצורה עצמאית. אתם צריכים לסרף טאג ואנחנו מזהים את הטאג ומתחילים תהליך של פריסה של אותו גרסה, לפני אותו עדכון. יש טאג לפרודקשן, טאג לסטייג'. עוד דבר שקשה לאנשי IT שעברו אלינו לפתרון להתרגל, אין מכונות. בסדר, חברים, אין מכונות. אל תחפשו לעשות SSH לאנשהו. זה פשוט סרוויסים, זה המון סרוויסים, הם רצים במספר מכונות במקביל, לא כולם על אותה מכונה, כל סרוויס חי בפני עצמו, הוא מנוהל בפני עצמו, אז אין מכונות, אתם פשוט גם לא צריכים דשבורדים, אין לכם דשבורדים, זה לא מעניין אתכם, שוב פעם, זה מעניין אתכם אם הייתם משלמים לי על CPU וממורי, אבל מה מעניין אתכם עכשיו הדשבורד של כמה CPU וממורי אתם צריכים, זה לא העניין, שימו איזשהו אנליטיקות ותמדדו האם היוזרים שלכם מקבלים בזמן, האם המערכת הייתה למעלה, את זה אתם יכולים לנהל אתכם בארגון, אתם לא צריכים אותם. אתם מקבלים בעצם פלטפורמה שלמה שנותנת לכם אינפרסטרקצ'ר של המודל, וכל הקטע של ה-IT פה פתאום נעלם. אין IT למודל. ולכן אנחנו נשארים בשורה האחרונה, שאנשי ה-IT פתאום צריכים למצוא מה עושים עם הזמן. מה עושים עם הזמן שהתפנה ולא צריך לטפל במודל. אז תתפנו לדברים יותר מגניבים, אוקיי? חוץ ממודל. זהו, אז שאלות. אז הלחצת אותנו עכשיו, אבי. מה זה? כן, מה נעשה עם הזמן הזה עכשיו שמתפנה ולא צריך להגיב? אני שוב חוזר לשחק טטריס. בדיוק, בדיוק. הוא אומר, יש דברים שהם higher level שכדאי עכשיו להתחיל להתעסק איתם. או תתפנה יותר למודל, לקוד במודל, פחות איזה אלרט אני אקבל ואיך אני אקבל ואיך אני אגיב כשהסטורג' כמעט מלא, או איך אני מגיב לזה שלא נתקע לי האונוקון. כן. אז זה כבר לא מעניין, האינפרסטרקצ'ר הופך להיות פשוט לא העניין, והעניין הוא פה באמת השירות של המודל, כמה המודל טוב, משרת את המשתמשים ברמה של אפליקטיבית. נשאר לעבוד במודל, בעצם חוסך את כל הכאב ראש של ה-IT. ועם כל היתרונות של הוזלה בעלויות, של הבטחה של SLO, זאת אומרת של response time, availability, בלי כל הכאב ראש הזה של להחזיק אנשים, שיכירו את העולם של מודל, ומה זה מודל דאטה, והאם צריך להיות בשארד או לא בשארד, כמה קלסטרים, להכפיל את הקלסטרים, למה אני מכפיל בכלל את כל הוויבים האלה? למה אתם צריכים את כל הריסורסים האלה? תצפין לי, אל תצפין לי. כל העולם הזה מתעדה, ונשאר בעצם האנשים שמתעסקים באפליקציה של מודל ובפיתוח קוד שלו. אז אם אפשר שאלות נקודת מבט של מפתחים, אז האינפרסטרקצ'ר פה מרגיש הרבה יותר מסובך כדי למצוא אתגרים של ביצועים, שהם אפליקטיביים ולא שייכים לתשתית. איזה כלים אתה ממליץ, תומך, אז יפה. משתמש בעצמך? בדיוק. אז גם אנחנו בעצמנו מנטרים אפליקטיבית את המערכת בעזרת Blackfire, בתוך כל הסיפור הזה, בתוך כל הקלאסטר, יושב בעצם רכיב Blackfire שיושב עם מעשים. אם אתם רכשתם בעצמכם רישיון, אז נוכל להוסיף לכם את רישיון שלכם בתוך הבלקפייר. אנחנו משתמשים בשלנו כדי לנטר ולבדוק, הוא עושה גם, הוספנו את השירות מוניטורים החדש שלהם, שהוא בעצם באופן יזום מנטר את המערכת, ולא צריך להריץ בקשה לפרופיילינג, ובו אנחנו רואים בעצם איך ביצועי המערכת, מבחינת פרופיילינג של ה-PHP, איך הוא מתנהג, מה השתנה, מה משפיע על מה, ואנחנו יודעים להגיד האם קוד שנכנס לאחרונה גרם לפגיעה בביצועים, שיפר ביצועים, אבל זה אחד הכלים, בסדר? אז כמו שאתם משתמשים בו בקליק הזה היום בפרודקשן, אז זו אפשרות למפתחים לזהות בעד ביצועים,
ממליץ עליו בחום, אפילו ברמת ההתקנה הלוקלית על המכונה בזמן דיבלופמנט, תמיד תחשבו סקייל, תמיד תחשבו מה קורה כשהשירות שלכם רץ בכמה שרתים. פה בתהליך הזה לקח לנו יותר משנתיים כבר שאנחנו מפתחים את הפתרון הזה, ללמוד לתפוס את הרעיון הזה, שכבר לא הכל רץ באותה שרת, או בקשות לאותו דף יכולות להגיע בכמה שרתים במקביל, ואיך אתה יודע לנהל את זה נכון, ואיך אתה דואג לסקייל. תמיד תחשבו סקייל, מרמת השאילתות לדאטאביס, אל תכניסו ללולאות, תשתמשו בקשים של מודל, אבל זה, אני חושב, אפשר לעשות איזה פגישה של מודל פרפורמנס, נדב. כן, לגמרי. כן, כן. אבל כן, פה למדנו את זה ממש, וראינו איך זה משפיע, הכלי שאנחנו משתמשים בו המון, והוא כלי שעוזר לנו להגיע מהר מאוד לבעיות פרפורמנס, יוצאנו הבלק פייר. כן. חוץ מזה, כל היופי טופי שראיתי לכם בדשבורדים, שוב פעם, זה משהו של סיסבי, זה משהו אינאוס, הוא לא זמין לכם. אני מזכיר, השירות פה הוא בעצם זה שאנשי הייתי כבר צריכים להתעסק עם מודל. בכל זאת, טוב, זה מאוד... זה משאיר את זה לעולם, באמת, זה משאיר את זה בעולם הפיתוח והיוזרים. נכון. בעולם הפיתוח, שוב פעם, הדבר היחיד שצריך בעצם אולי שהוא שונה, שאם איש IT היום היה רוצה להתקין חבילה של מערכת ההפעלה, על מנת לתמוך באיזשהו פיתוח קוד, אז את זה היום צריך לתקשר איתנו, זה לא קורה באופן אוטומטי, אתם לא יכולים להחליט איזה חבילות ירוצו, לרוב אנחנו גם נדע לתמוך בפתרון הזה בצורה יותר טובה עם אוטוסקייל. זאת אומרת, אם אתה נדרש להריץ סרוויס נוסף בתוך המערכת, דבר איתנו, כנראה שניתן לך פתרון יעיל יותר, לא מבחינת השירות עצמו, אלא איך לנהל את השירות ואיך שהוא יהיה גם אוטוסקייל ו-availability, ולא יצרוך משאבים סתם. במקרה הזה כן, זה השינוי, אבל למעט הצורך בחבילות נוספות או בהתקנות של אקסטנשנים בתוך המערכת, הכל שקוף, מתנהלים עם גיט, עם ברנצ'ים, זה יכול להיות גיט אצלנו, זה יכול להיות גיט באונפרם, כל מי שצריך לתת לנו הרשאות למערכת דיפלוי שלנו, לזהות או לכתוב הוק מצד שלכם שכותב אלינו, בבקשה, נעדכן אותם שהיה עדכון, משם אנחנו יודעים לנהל את זה לבד, ואנחנו עושים כל הדיפלוי באופן עצמאי. אני למעשה מנסה להתייחס לתופעות שקרו לכולנו, אני חושב שבטח הרבה הזדהו איתי, זה שבפרודקשן קורה איזשהו משהו, ואני צריך עכשיו לסמלץ אותו בדבלופמנט, אתה יודע, עם אותו דאטה, אותו כאילו סכמה, עם כל, אותו דאטאבייס, אותו מודל דאטה עם הקבצים, ואני לא יכול עכשיו להפריע לפרודקשן לעבוד. כן, אז עוד פעם, אין גישה ישירות לשרת, אבל אתה כן יכול להוריד את הדאטה שלך. לא, הדאטה שלך הוא שלך. כן. אין לנו בעלות עליו, אנחנו סך הכל שומרים עליו במקום בטוח ויציב, אבל שוב פעם, אם תרצה להוריד את כל הדאטה, אין לך גישה להוריד את כל הדאטה, באופן עצמאי, בלי צורך ליצור איתנו קשר. ושוב פעם, זה לא יקרה ב-SSH, אבל הוא יהיה מונגש לך כקובץ או כ... אי אפשר לשכפל את זה, לעשות איזשהו, אתה יודע, כאלה שכפולי סטייג'ינג, אתה יודע, במקום ש... אני אומר, בדיפולט, אוקיי, זה מה אמרתי, בדיפולט, כל סיבה שאנחנו מנהלים, נגיע עם סטייג' ופרודקשן, אוקיי? כן. אין אפשרות אחרת. כל דבר שאתה מריץ, אתה קודם כל מריץ אותו בסטייג', רואה שזה עבד כמו שצריך, עובר לפרודקשן, עדיין, אתה אומר, אם יש לי ענייני דאטה, דאטה מייצר לי איזושהי התנהגות חריגה, כן, אתה יכול להעביר את הדאטה מפה לפה. עוד פעם, זה משהו שאתה צריך לעשות באופן ידני, אין לנו כפתור של replicate my data to stage, יכול להיות רעיון נחמד לדעת, תודה. כן. אבל... לא, כרגע זה משהו שאתה צריך לעשות ידני, אתה צריך ללחוץ על, תייצא לי את הדאטה
תקבל את זה או בקובץ, בבקט, או באיזשהו, או בקונקשן לדאטאביס עצמו, עם דאמפ, וזהו. אוקיי. אני ארחיב ואגיד גם היום, אנחנו הנטייה והאהבה שלנו היא מערכת דאטאביס פוסטגרס, אוקיי? מטעמי יציבות ופרפורמנס, שאנחנו ראינו אותו באופן מובהק בסקיילים. זה לא אומר שאנחנו לא מריצים RDB, אנחנו מריצים RDB, במקרים ספציפיים. אבל לרוב אנחנו נמיר את דאטתכם לפוסטגרס מ-RDB, וזה תהליך שאנחנו תומכים בו ועוזרים ללקוחות שעוברים אלינו, ועד עכשיו ראינו לקוחות מרוצים. איפה זה יכול קצת להשפיע, וגם זה אמרתי פתיר, אפשר להתחיל עם RDB ואז לעבור באופן הדרגתי, זה אם יש לכם הרבה configurable reports או קוד שהוא פחות משתמש ב-API של מודל לדאטאביס ויותר יורד לרמת ה-low-level queries, אז אם השתמשתם בפונקציות שקיימות במריה וקיימות בפוסטגרס, אז במקרים האלה אנחנו בהתאמה נוכל להתחיל הדרגתית ולאט לאט נתאים את המערכת, אבל שוב פעם, כל המערכת נותנת שירות ברמת SLO, לא יהיה פה השפעה על ביצועים, ביצועים ישמרו, גם אם יישאר עם מריה וגם עם פוסטגרס, יכול להיות שנצטרך לצרוך יותר משאבים, אבל שוב פעם, לא בעיה שלכם. זה כבר הבעיה שלנו. אוקיי, יפה, תודה רבה. טוב, גם אתה הייתה מצגת מאוד מרשימה, מעלה המון מחשבות וקושיות. אני בטוח שיש בטח בקהל גם איזה פה ושם כמה שאלות, אז עכשיו יש לנו איזושהי הזדמנות, לפני שאני ממשיך הלאה, מישהו רוצה להעלות כמה דברים. אני חושב שאולי שכחת לציין, אבל הכל זה על קוברנטס, נכון? כן, אמרתי את זה, אני חושב, בסכמה בהתחלה. בגלל זה אמרתי, גם אין פה מכונה, אי אפשר לגשת למכונה, כי אם אתה רוצה לגשת ל-PHP, לקוד שלך, הוא לא רק, אין מכונה ששם נמצא PHP, יש כמה פודים שמריצים את ה-PHP, וזה תמיד בסקיילים, זאת אומרת, זה תמיד, אתה לא יכול לשנות קוד במקום אחד ולצפות שזה יעבוד, לא, כי זה משתנה רק בפוד אחד, בסרוויס אחד. אם אתה רוצה להתקן קוד, אם אתה רוצה להתקן משהו, אתה צריך להוציא גרסה. והגרסה הזאת עולה ומתחלפת בגרסה הקיימת, והיא עושה את זה אוטומטית עם רולבק, שבעצם מעביר את הגרסה קדימה, גם בקרון, גם בוויבים, שוב פעם, כל הסרוויס הזה מנוהל, אתם לא מתעסקים עם זה בכלל. אבל אין מקום אחד שאתה יכול לגשת אליו ושם להתקן את הקוד. לא, אתה רוצה להתקן קוד? אתה צריך להשתמש בוורז'ן קונטרול שלך, שזה זהו נועד. זהו, אז שוב פעם, אין כזה משין שאני יכול לתת לך את השם של המשין ואתה יכול להתחבר אליו. טוב, ידידיי, אם מישהו רוצה לעלות ולשאול איזושהי שאלה, לקבל הבהרה באיזשהו נושא. או שכולם נרדמו או שהם מבסוטים, אני מפחד לעשות הפסקה קטנה כדי שלא תברחו לי, גם אני בכלל, מכירים אותי, לא אוהב הפסקות, לרוץ קדימה כמה שיותר מהר. אז אבי, תודה רבה לך, כמובן. כל מי שיש לו שאלות או יעלו בהמשך, אתם מוזמנים לפנות אלינו. כן. את הקשר, או סיסבנק סיריאל, מוזמנים להתקשר. יפה, יפה, תודה רבה. תודה רבה לכם. בואו נראה, אני אעבור גם לאיזשהו שיתוף מסך. נדב, תפיל אותנו, נדב. נפיל אתכם? כן. מקווה שכל השרתים של כולם קשורים טוב. גם מבקש לשים אותם תמיד במרכז השולחן, שלא ייפלו. מדי פעם אני שומע על תופעות כאלה, אני אומר לעצמי, מי שם שרתים על הפינה דווקא של השולחן? אחרי זה מתפלים על נפילות וכאלה דברים. בסדר, בקלאוד אין כאלה דברים. אין כאלה דברים.
שם הכל מרחף. הכל מרחף. בסדר, טוב, הגיע תורי, אני חושב. בואו נעבור פה למצב קצת יותר פרזנטטיבי. אז כמובן שכולכם מכירים אותי מהפעילות שלי במיטל לאורך כל השנים, אבל למעשה בלפחות 5 שנים האחרונות, אני גם, עיקר הפעילות שלי היא במכון ויצמן, אני שם במחלקה להוראת המדעים מנהל את הצוות פיתוח, והיום אני אציג את חלק מהפעילות שלנו בתוך המחלקה, אבל כדי לתת קונטקסט, אני אספר קצת על המחלקה. המחלקה עוסקת בעיקר במחקר, מחקר שקושר בהוראת המדעים, פיתוח של חומרי למידה והוראה, וגם פיתוח מקצועי של מורים. יש לנו איזה, אני חושב, 230 חברים במחלקה, חוקרים, מדענים, סטודנטים, זה תואר שני ומעלה, ולמעשה אנחנו כמו איזושהי פקולטה בתוך המכון, מבחינת ההיקף של הפעילות שלנו, ומאוד היה חשוב לי לספר את זה כדי שתבינו את כל הזווית של כל הפתרון שאני כרגע מציג, שהוא למעשה קצת שונה, אני חושב, מאיך שאתם ברוב המוסדות מסתכלים על הנקודת מבט הזו, שהיא בדרך כלל נקודת מבט של אגף מערכות מידע או תשתיות, שנותן פתרון לקמפוס ולסטודנטים, ואנחנו פה למעשה במחלקה נותנים פתרון או שירות למורים ותלמידים ברחבי הארץ, במקצועות המדעיים למיניהם, ואלה תחומי הדעת שאנחנו כרגע מתעסקים איתם, כל תחום דעת אצלנו זה איזושהי קבוצה, כל קבוצה עם המחקרים שלה, ויש לנו לא מעט מערכות שונות, בפרויקטים מגוונים, שחלקם מודל, אני יודע, חלקם דרופל, וורדפרס, עוד כל מיני טכנולוגיות אחרות, כמובן מעדיפים פתרונות של קוד פתוח, כי עיקר ההתעסקות שלנו זה בלעשות התאמות בקוד כדי להתאים אותם לפרויקט, לעזור לחוקרים לעשות אנליטיקות של הדאטה, אז זה הסיבה שאנחנו נמשכים לכיוון הזה בעיקר, והיום אני אנסה להתמקד במיזם שאנחנו קוראים לו מיזם פטל, שהציגו אותו, לא יודע, לא ל-IT, אבל לפחות ליחידות לתמיכה בהוראה מתוקשבת, לכל הצדדים היותר טכנו-פדגוגיים במוסד שלכם, מספר פעמים. אני רק אגיד ככה מילה קצרה, כדי שתבינו את ההיקף, זה שיש לנו מערכת מודל בבסיס, איזשהו טמפלט, שעשינו עליו הרבה מאוד התאמות, גם כדי לייצר איזשהו מנגנון של רשת חברתית, וגם כדי לייצר איזשהו מנגנון של מאגר עצמי למידה, כדי להקל על המורים, האופי של ההוראה, הוראה למידה בבתי ספר, הוא קצת שונה מהאופי האקדמי, שם מאוד קל להם להתחיל קורסים, כשיש להם הרבה עצמי למידה, מבחנים, מטלות, כל מיני חומרי הקנייה למיניהם, סרטוני וידאו, מצגות, דברים כאלה, סימולציות, כשהם מייצרים את הקורס בהתחלה, ואחרי זה כשהם כבר מריצים את הקורס, הם מאוד היו מעוניינים לשתף מורים אחרים באופן שבו הם מפעילים את הקורס ולייצר כל מיני דינמיקות חברתיות, אז המערכת שלנו למעשה מאוד מקוסטמת, הבסיס שלה. והמערכת הזו היא למעשה סדרה של מערכות, יש לנו שהוא בסיס משותף, אבל כל קבוצה מקבלת אינסטנס משלה, אז אנחנו מריצים לפחות בפרויקט הזה 6 מערכות שונות, כל אחת לכל קבוצה, כל אחת מתאימה את זה מבחינת הפלאגינים, הפיצ'רים, מתרחשים מחקרים שונים על ידי חוקרים שונים בכל קבוצה, אז יש שוני מסוים במודל של ההפעלה, ולכן אנחנו צריכים אינסטנסים שונים ולא אחד גדול שמחולק לתחומי דעת או לקבוצות, ולמעשה בשנה האחרונה, אולי קצת לפני זה, תחילת השנה, היינו במצב של בסביבות 32,000 משתמשים, שפעילים רק בסט המאוד מסוים הזה של המערכות, אפילו אני אדייק את זה, אנחנו מדברים כרגע על
רק הפיזיקה, כימיה וביולוגיה, כי בתחילת השנה נוספו לנו מערכות נוספות של מתמטיקה, עמוד חטב שזה מדעים ומדעי המחשב, ששם עוד כמעט אין פעילות משמעותית, לא בנפחים האלה. ובגלל התקופה של הקורונה, שכולם זוכרים את האתגר המאוד גדול לתת מענה מאוד רחב גם ביכולות של הביצועים וגם בהיקף של המשתמשים בצורה יחסית מיידית, הרגשנו שאנחנו רוצים בין היתר, תכף אני אציג את שלל השיקולים, אבל בין היתר למצוא שיטה טכנולוגית, תשתיתית, לתת מענה מאוד טוב, מאוד דומה לפרמטרים או לכיוון שאבי הציג מבחינת הגישה, זה חוויית משתמש, לתת איזשהו חוויית, איזשהו רמת ביצועים ויציבות מאוד טובה למשתמשים שלנו, כי למעשה בזכותם אנחנו פה מקיימים את כל המחקר האקדמי סביב כל הדבר הזה, אז כדי שהם לא יברחו לנו, כי למעשה הם מקבלים את כל המערכת הזו בצורה חינמית, זה לא עולה להם, אז מאוד חשוב לנו להיות מסוגלים לשמור עליהם שלא יברחו לאפשרויות אחרות. ואם אני מסתכל ככה על הפעילות של השנה האחרונה, אפשר לראות שתחילת השנה, הגרף הוא יחסית היה דומה גם לשנה הקודמת, שהרי הקורונה והלמידה המקוונת התחילה כבר במרץ, אני חושב, 2020, אבל פה אני מדבר על תחילת השנה האחרונה שהייתה לנו, אז אפשר לראות את באופן מאוד כללי את הנפחים של הפעילות, שהקצב, הכניסה למערכת, השימוש של המערכת של משתמשים ייחודיים הוא 16K, ואני זורק את המספרים האלה לאורך כל המצגת, גם מספרים אחרים, כדי שתוכלו אולי להקביל את מה שאני מציג פה או מציע למערכות שלכם, כדי להבין מה היחס בין מה שאתם רואים פה למה שאולי אתם נדרשים אליו. אפשר לראות שלקראת סוף השנה, כשכל ההקלות נכנסו לתוקף והתמוסס לנו הגל האחרון, אז הרבה מהלמידה חזרה להיות פרונטלית, וניסו להתאושש מכל הלמידה המקוונת, אבל עדיין נשאר בערך איזה שליש, קצת פחות משליש פעילות בכל המערכות שלנו, אז אני ממשיך הלאה. ולמעשה, מה היו הדרישות שלנו שהובילו אותנו לחשוב בכלל להתקדם לכיוון הענן, זה שרצינו שתהיה אפשרות באמת גמישה, להתרחב ולהתקפץ באופן מהיר בהתאם לצרכים, אבל לא בהכרח, אני חושב כדי לחסוך כסף, כי אני אולי נדבר על זה אחר כך, כמה באמת אנחנו חוסכים, עוד CPU פה, עוד כמה ג'יגה שם, אני לא יודע כמה זה משמעותי, בטח לא ביחס לענן או לעלויות שאתם יכולים on-premise לקבל מהמשאבים האלה, אלא יותר כדי להיות מסוגלים לגדול מהר בתקופות גם של מבחנים וגם כל מיני פעילויות ארציות שמתרחשות, מבדקים, הכנות לבגרויות, ברמה ארצית אנחנו מגיעים למספרים, לפיקים מאוד מאוד גדולים של משתמשים, אז פשוט להיות מסוגלים להכיל את זה. דברים ש-on-premise, כמו שאתם מכירים גם את השירותים שאתם נותנים או מקבלים, תלוי מי אתם במוסד, אז הדברים הם מאוד מקובעים. נדרש איזשהו תהליך בירוקרטי, אם אני רוצה פתאום לעלות משניים לשלושה שרתים, או לעבור משרת אחד לאיזשהו קלאסטר, זה לא דברים שאני יכול לעשות ככה במיידית, לא בדקות, לא בשעות, זה בדרך כלל תהליך לא קצר של שבועות ותקציבים. אז הגמישות הזאת הייתה מאוד חשובה לנו, כמו שכולם דיברו עליה בעבר, אבל מנקודת מבט המסוימת הזו. נכון שבאמת רצינו שיהיה מתאם בין צריכת משאבים לעלות, אבל זה איזשהו, אני חושב, פרמטר יותר קטן. אחד הדברים שהיו מאוד משמעותיים לנו זה בתור מחלקה, כן? לא בתור אגף למערכות מידע במכון, זה, כן? נקודת מבט אחרת, זה עצמאות טכנולוגית בניהול של התשתית. אנחנו כמובן מקבלים שירותים מאגף מערכות מידע, אבל ה-SLA שלנו מולם הוא שונה מול ה-SLA שאנחנו מחויבים או רוצים להרגיש את עצמנו מחויבים מול הלקוחות שלנו שהם לקוחות מחוץ למכון.
מורים ותלמידים שהם, שמערכות מידע במכון לא מחויבות אליהם, כמו שאנחנו מרגישים, אז רצינו איזושהי עצמאות מסוימת להצליח לנהל את זה בקצבים אחרים. רצינו לצמצם, אני עובר לנושא נוסף, רצינו לצמצם את הנחיצות שלנו בצוות סיסטם מגוון, שוב עוד פעם על ידי מעבר לשירותים מנוהלים, שזה ההבטחה הגדולה של הקלאוד ביחס לסתם איזשהו הוסטינג מסורתי רגיל, פשוט, או במכון או מחוץ למכון, לא משנה, או במערכות מידע או במקום אחר. זמינות של שירותי רשת מתקדמים, אוקיי. מעבר לשירותים המנוהלים המאוד מוצלחים ואפילו לפעמים מפנקים שהם ההבטחה של הענן, יש גם שלל שירותים אחרים שמתאימים לנו, לחוקרים שלנו, ובכלל לניטור וניהול ופיתוח של מערכות חדשות שרצינו לקבל אותה מהענן. זה לא משהו שאנחנו תמיד מקבלים אותו בצורה מיידית און פרמיס, מהמערכות מידע של הארגון, וידוע שהעננים תמיד רצים קדימה והם מחפשים לעצמם עוד ועוד שירותים מתקדמים, יש להם מרקט פלייס של שירותים שאפשר תמיד לשפר ולשכלל את המערכות שלנו, זה דבר שגם מאוד קרץ לנו, אני אתן דוגמאות אחר כך, וגם תוך כדי אמרתי זה SLA גבוה מול הלקוחות שלנו, שהוא מבחינתנו אנחנו רוצים לתת SLA שיותר גבוה מבחינת הזמינות ללקוחות שלנו, ביחס לזה שאנחנו מקבלים מהמערכות מידע, שהוא מתאים לנו כפקולטה, אבל צריך אחד אחר ללקוחות, אז אלה היו דרישות הממש המרכזיות, בנוסף לכל מיני דברים ששמעתם גם במצגת של ידידיה, עם כל הנפלאות של הענן, וגם דברים שהוסיף אבי, למרות שאנחנו לא ברזולוציה הזו. ואז למעשה עשינו איזשהו בירור קצר, אבל של איזה עננים זמינים לנו, מה אפשר לעשות, ולמעשה מכון ויצמן, שהיה מחובר באותה תקופה, אני חושב לפני איזה שנתיים, קצת יותר, לאמזון, כיוון אותנו לאמזון, ולמעשה נוצר לנו מצב שיש לנו כאילו מנקודת מבט של המחלקה שני עננים, ענן אחד שהוא ה-on-premise במכון, ועוד ענן אחד, חוות שרתים במכון, ועוד חוות שרתים פרטית בתוך הענן הציבורי של אמזון, ולשם התקדמנו. אני בחרתי לשתף פה איזשהו שקף, אספתי קצת דגימות של מידע ממפגש, אחד המפגשים הקודמים, שבו הציגה חברת משוב, ה-CTO של החברה, עומר אמירי, את התשתיות שלהם. אני חושב שזה נתן לנו את ההשראה הכי, מכל מיני פתרונות שראינו, שהסתובבו פה בכל מיני עננים שונים, או כל מיני טופולוגיות שונות, זה נתן לנו את ההשראה הכי משמעותית, ואת תחושת ביטחון שאנחנו, שהבחירה באמזון היא סבירה ומספיק טובה עבורנו. ומשני נקודות מבט, אתם יכולים לראות פה, תכף אני ארחיב על הארכיטקטורה, שרואים פה בצד ימין, אבל אני מסתכל על המספרים שיש פה בצד שמאל, אז הם אז החזיקו, אני חושב, קרוב לאלף וקצת בתי ספר, מערכות מודל שונות, הם לכל בית ספר, יש להם אינסטנס של מערכת עצמאי, דומה מאוד למודל שאנחנו פה למעשה משתמשים ומחפשים, ויש להם יכולות שם, התשתית של אמזון בארכיטקטורה המסוימת הזאת, נתנה יכולות לתת מענה לבין 80 ל-100K, כשאנחנו בצניעותנו בסך הכל עם 16K משתמשים ביום, אז נתן לנו תחושה שאנחנו בכיוון המאוד נכון, המערכות שלהם שם מתכווצות וגדלות בין שני שרתים, אתם רואים, 25-30 שרתים. האחסון, אמנם האחסון שלנו בגלל המחקר והדאטה הוא הרבה הרבה יותר גדול משלהם, אבל אפשר לראות שמדברים פה על טרות, וזה גם נתן לנו תחושה טובה שאנחנו בכיוון הנכון. מה שקוראים פה כיתה מקוונת זה BBB, Big Blue Button, זה החלופה לזום, למי שמכיר או לא. גם אנחנו הלכנו בכיוון שלהם, יש לנו פתרון BBB, לא בסקלות כאלה, סקלות הרבה יותר קטנות, אבל אפשר לראות שגם מי שבוחר בזה יכול לקבל מענה מאוד טוב,
אני לא אכנס לזה, זה פחות מעניין כרגע, ויש את הארכיטקטורה בצד. הארכיטקטורה שלהם בצד היא פה מאוד simplified, אבל אני ממשיך הלאה להראות משהו שהוא, גם ידידיה, אני שמתי לב קודם, הציג את זה בקטנה, אבל אני ממש אנצל את ההזדמנות להרחיב על זה קצת יותר. אמזון, גם אמזון ישראל בארץ וגם בעולם, יש להם פתרונות למודל. אנחנו לא הראשונים, לא משוב ולא אנחנו הראשונים שנכנסים לאתגר הזה, לשאלה איך פורסים מערכת מודל בצורה טובה בענן של אמזון, ולמעשה כאן יש את ההמלצה האמזונית שמשתמשו בה לא מעט מוסדות אקדמיים בעולם. יש פה עוד דבר שמאחורי ההמלצה הזאת, יש פה דבר שנקרא Cloud Formation. אם מקליקים, בכלל, כל הדברים שיש לי פה במצגת, ותראו עוד מעט עוד דברים, כל דבר שמקליקים עליו מגיעים לאיזשהו הסבר יותר מעמיק, אם זה כלי אז אתם מגיעים לכלי, אם זה שירות לשירות או כל דבר אחר. אז כאן במקרה שלנו, אם אתם מקליקים על זה, אתם מגיעים למקום באמזון שנותן לכם את ה-Cloud Formation, הקובץ YAML של ההגדרות, שפשוט בקליק אחד יכול לפרוס לכם בחשבון שלכם את כל הטופולוגיה שאתם רואים פה עם כל ההגדרות. הרגיש לנו קצת אוברקיל, אבל זה משהו מאוד דומה למה שמשוב משתמשים בו. יש להם פה שני זונים שונים באותו אריה, באותו, נגיד, אריה אירופאי או צפון אירופאי או מזרח אירופאי, שנותן איזשהו רידנדנסי. אנחנו הרגשנו שהרידנדנסי הוא בשלבים הראשונים שלנו קצת מיותר, כי בתוך השירותים שתכף תראו, אפשר לייצר איזשהו רידנדנסי פנימי בתוך השירות, או כל מיני התחכמויות אחרות שנותנות לנו את התחושת ביטחון שהשירות תמיד זמין, מעבר לזה שיש לנו כמובן אמונה דתית מצחיקה מסוימת בעננים שהם תמיד באוויר, אבל כולנו יודעים שגם עננים שהם מחויבים לאפטיים מאוד גבוה, גם שם קורות תופעות בין זונים, אבל הרגשנו את הביטחון הזה. אז זאת הארכיטקטורה המאוד כללית, אנחנו לקחנו אותה ו הפשטנו אותה, התאמנו אותה לצרכים שלנו, מאוד מסוימים. התייעצנו במחבה, היה באמת עד לאחרונה את אייל אסטרין שעזר לנו גם כן בכל מיני טיפים מאוד חשובים. התייעצנו באמת בחברת משוב והניסיון שלה, יש לנו במערכות מידע במכון ויצמן צוות קלאוד שמתעסק עם זה, שאנחנו הלקוח היותר קטן שלו, זה בעיקר ל-HPC וחוקרים אחרים, עם היקפים עצומים של שרתים, CPU עם זיכרון, דברים שהם לא בסקאלה שלנו בכלל, אבל מאוד עזרו לנו עם הרבה מאוד טיפים והתקשרויות ועצות איך להגדיר דברים מסוימים, ובסופו של דבר הגענו לדבר הזה, מה אנחנו למעשה רואים פה, קצת דומה לדברים שראיתם קודם בענן של אג'ור, לא בדיוק הכי דומה למה שאבי הציג, כי שם הוא פירק את זה למיקרו סרוויסים, אבל אנחנו עדיין עובדים בשיטה שהיא יחסית, נקרא לזה מונוליטית, לוקחים אינסטנס שלם של מודל. אז מרכז הקסם מתרחש פה באמצע של הארכיטקטורה, זה האוטוסקיילינג גרופ, היכולת שלנו להגדיל ולהקטין את הכמות שרתים שזמין, את הסוג של השרתים ואת הכמות של השרתים שזמינים ל-load balancer שמחליט בהתאם לעומס. טוב, תכף אני אסביר בדיוק איזה מודלים אנחנו מפעילים כדי להחליט איך זה גדל וקטן. הרבה דברים כבר גם ידידיה וגם אבי ציינו, אבל אני רק אחרי זה ידגים במה מדובר בצד של אמזון. אז זה הליבה. מעבר לזה אנחנו משתמשים בשירות מנועל של דאטאבייס, שמאוד עוזר לנו ומפנק, לא צריך להתעסק עם זה. אחד הדברים שרצינו זה בעיקר להתעסק בפיתוח, במחלקה של אורת העמדים, ולא להתעסק בסיסטמיות של הדבר הזה. אז מנקודת מבט של מחלקה, שהמשאבים שלה הולכים לכיוון של פיתוח ומחקר, כל הנושא של סיסטם
רצינו שיהיה כמה שפחות, שיהיה מאוד מצומצם, שיקח כמה שפחות תשומת לב, אז כל דבר פה שהוא מנוהל מבחינתנו זה היה קסם, אז אנחנו בחרנו במריה דיבי, אבל תכף אני אדבר על כל מיני שיקולים שעשינו בין כל האפשרויות שיכולות להיות כשהשירות מנוהל של הדיבי מחובר למודל. בנושא של קשינג עברנו, אנחנו עובדים עם רדיס, משהו קלאסטר מאוד קטן של רדיס, ומבחינת הסטוריג' המשותף אנחנו עובדים עם ה-EFS, ה-Elastic File System, שמתחת לפני השטח, אנחנו יודעים שזה למעשה NFS, אבל כנראה מנוהל בצורה יותר טובה ומקצועית, אז אלה שלושת הדברים המאוד משמעותיים שמתחברים לכל אינסטנס כשהוא עולה, ויש עוד שירות מאוד נחמד של אמזון שקוראים לו Code Deploy, והוא זה שמנהל לנו את כל העלייה של גרסאות, גם כן בצורה מאוד דומה למה שאבי אמר, עם טאגים, אנחנו יכולים להחליט שטאג מסוים מפעיל פה איזשהו תרחיש אוטומציה של deployment של קוד לתוך האינסטנסים, גם אותם שיקולים ש... אני לא זוכר בדיוק אם ידיד יציין או אוהב יציין, אבל גם כן של האם אנחנו מעלים או מייצרים אינסטנס חדש כל פעם שאנחנו עושים איזשהו שינוי ב-PHP, Nginx, הגדרות, התקנות של חבילות חדשות, או שאנחנו מריצים איזשהו סקריפט חדש שפשוט מעדכן את כל האינסטנסים שכרגע כבר נמצאים באוויר מבחינת הקוד שלהם. אז כל הדברים האלה עוזר לנו הקוד דיפלוי, משתמשים גם בגיטאב פרטי, כמובן בגיטאב, וגם מסונכרנים מול הגיטלאב הפנימי שיש לנו און פרמיס, ששם יש לנו גם כן עוד מערכות אחרות שעדיין לא נמצאות בענן, אבל הפיתוח מתרחש און פרמיס במחלקה, ויש לנו גם אוטומציה של קוד CICD מסוימת שעושה את הדיפלוינט גם לענן וגם און פרמיס לפרויקטים המסוימים. לתוך המודלים שלנו מתחבר גם BBB, כמו שקודם ציינתי, אני חושב שאני ארחיב על זה, אני לא יודע כמה זה מעניין את כל המסעדות, רובם לפי דעתי עובדים עם הזום, אז זה פחות מעניין, והשרת וידאו שלנו זה שרת מדיאן, אני חושב שזה גרסה קצת יותר מצומצמת מבחינת ההיקף תכונות שלה ביחס לפנופטו או קלטורה, אבל עדיין מעל ומעבר לצרכים שלנו, אני ממליץ על זה גם בחום, למוסדות שעדיין מתלבטים, איך לתת פתרון וידאו, מאוד נוח וחשוב שהוידאו הוא מחוץ למודל, למרות שעדיין יוזרים שלנו מעלים לא מעט וידאו למודל, וגם על זה אני תכף אספר לכם על פתרונות או רעיונות לדברים שאנחנו מנסים לעשות, אבל שני הדברים האלה הם בחוץ, הם גם נמצאים על תשתיות הענן שלנו, אבל מחוץ לטופולוגיה המסוימת הזו. אין הרבה מה להרחיב בצד השמאלי, מעבר לזה שאנחנו כרגע משתמשים מבחינת סקיוריטי בוואף של אמזון, ולמזלנו המכון קיבל תקציב, הצוות הבטחה קיבל תקציב לתת לנו את ה-F5, און פרמיס אנחנו משתמשים ב-F5, אבל בענן לקח לנו קצת זמן עד שהצלחנו להגיע למצב שאנחנו משתמשים גם בפתרון F5 הקלאודי. למעשה לנו מנקודת מבט של מחלקה, יש פה איזשהו אנומליה מעניינת, אנחנו לא משלמים על סקיוריטי, זה לא סרוויס שהמכון גובה עליו תשלום, לא לנו ולא לאף אחד מהמדענים, באף אחת מהפקולטות האחרות, שהיא החלטה, אני לא יודע איך זה במוסדות שלכם, אבל זה שהיא החלטה של הנשיא, שיש תקציב נפרד, שהוא לא של מערכות מידע, שהוא מיועד רק לנושא של אבטחה, אז למעשה, און פרמיס אנחנו מקבלים את הכל חינם, וכשעברנו לענן, נדרשנו גם לתת על זה את הדעת, וגם לשלם על זה, כלומר, גם לבחור שהוא ספק פתרון, כלי, אולי ספק שירותי אבטחה טוב, אז זה ליווה אותנו בשנה האחרונה, אבל למזלי אני אומר לכם שהמכון גם עכשיו קיבל תקציב, הצוות של האבטחה, ונותנים לנו את ה-F5,
אז ירד לי צרה אחת מהראש בהקשר הזה. ה-F5 הוא פשוט מוצר מעולה. כל אחד וכמובן המוצרים שלו, ויש לנו את הקלאוד, את ה-CDN, את הקלאוד פרונט, הייתה לנו שהתלבטות שתכף אולי אני אמשיך וידבר עליה בין המוצר המובנה שמגיע עם אמזון, לבין זה שכמה מוצרים אחרים שיכולים להגיע כשירות חיצוני. אז למעשה אתם רואים שלפחות כל השירותים הפנימיים, בחרנו להשתמש בכל השירותים המנוהלים של אמזון, ועם כל ההגדרות הפנימיות, כמעט לא, ממש לא לגעת, לא, לא, אפילו לא כמעט, ממש לא לגעת בשום שירות חיצוני. שמתם לב, לא דיברתי על זה, אבל גם אני חושב, אולי ידידיה הזכיר את זה, יש לנו גם עוד שרת קבוע שלא זז לאף מקום, זה שרת קרון שעושה באמת את כל מטלות הקרון ועוד כל מיני דברים אחרים. את ה-SMTP אנחנו משתמשים בשירות מנוהל של דואר של אמזון, ולא דווקא משתמשים באיזשהו פתרון כחלק מהקרון. הקרון שלנו גם ככה עושה כל כך הרבה דברים, אנחנו נותנים לו להיות עצמאי בעניין הזה. וכאן למטה אפשר לראות, באזור התחתון השמאלי, עוד מספר מערכות שאנחנו משתמשים בהן, שהן יותר חשובות לנו בהקשר של פיתוח, והן כולן מחוברות לתוך הקלאסטר הזה. אז אני אגיד את השמות שלהם, אבל תכף נרחיב עליהם. מדובר בדאטדוג, שהוא ניטור גם תשתיתי וגם אפליקטיבי, בסנטרי, שהוא ניטור של תקלות שקורות, גם סרבר סייד וגם קליינט סייד, גם אצל הלקוחות וגם אצלנו בשרת, ואת הבלק פייר, גם אבי דיבר עליו, ואני גם כן מאוד מעריך ומשתמש ביכולות שלהם כדי לפתור תקלות של ביצועים, של מדי פעם עולות, גם כשהקורסים גדלים משנה לשנה, וזו איזושהי תופעה שאנחנו חווים אותה, אני לא יודע איך זה בצורה סופר ברורה במגזר האקדמי, למרות שאני מכיר חלק מהמערכות שלכם והקורסים, אבל פה יש איזושהי נורמה של עבודה אחרת של המורים בבתי ספר, שהם מלמדים איזשהו קורס עם תלמידים 3 שנים, והוא גדל ומצטבר, ויש לנו 35-50 יחידות הוראה, כל אחת עם כמות מאוד גדולה של פעילויות ומשאבים, והקורסים מאוד גדולים, מאוד מאוד דרמטי כשזה בלארד סקייל, כשמגיעים לך הרבה מאוד תלמידים לקורס, גם לערוך את הקורס וגם מנקודת מבט של מרצה, מורה, וגם לצפות בו מנקודת מבט של תלמיד, אז דבר שהוא מאוד מאוד קריטי בתהליך הפיתוח שלנו, כל השיפור ביצועים, ואנחנו משתמשים בבלאקפייר. דבר אחרון זה המערכת שלנו לניהול הפרויקט, וגם לניהול התמיכה במשתמשים שלנו. אנחנו משתמשים בפרויקט מנג'מנט שקוראים לו Redmine, באמת אחד מהכלים המוצלחים שאני מכיר, לפחות בעולם של הקוד הפתוח. אני חושב שזה המודל של הקוד הפתוח בניהול פרויקטים, אני חושב בהיקף שלו, ביכולות, אלפי תוספים, באמת המון תכונות מאוד חשובות, ובגלל שהוא קוד פתוח, עשינו בו לא מעט התאמות כדי להתאים אותו, לחבר אותו לתוך המודל שלנו, שהיא אינטגרציה, שפיתחנו תוסף לזה, אני מניח שאולי נוכל לשתף חלק ממנו, אבל כנראה תצטרכו לעשות התאמות, אם זה משהו שמעניין אתכם, הוא ממש תפור לתרחישים שלנו. אז זו הארכיטקטורה, באופן מאוד ככה כללי, היי לבל. אין לי פה עוד איזשהו דבר מאוד מיוחד להגיד, רק כדי שתראו, אני ממשיך הלאה. יש למישהו שאלות בהקשר הזה? שהכל נראה די ברור. לא, רגע, בוא נראה. רגע, יוצא מהשיתוף, רק לראות שהכל בסדר, תודה רבה. נדב, אתה היחידי שבחרת AWS, יש סיבה מיוחדת? כן, יש סיבה מיוחדת. אוקיי. מכון ויצמן בחר בשבילי. אוקיי, זה לא שאתה... מערכות מידע, כן. הייתה איזו התנסות מול החברה השנייה? מול גוגל, מול האז'ור? כן. אז אני גם,
לי באופן אישי יש ניסיון, יש לי חשבונות פרטיים, וגם לא, כל מיני פרויקטים לאורך השנים, אני, גם בגוגל וגם ב-AWS לאורך שנים, לא יודע, 5-6 שנים, אולי אפילו יותר, לא יודע, 8 שנים. אז אני מרגיש מאוד נוח בגוגל וגם ב-AWS, יש לי גם חשבון באז'ור, אבל אני בקושי פעיל בו, זה רק לפעמים, לא יודע, לעשות השוואות, לבדוק דברים נקודתיים, לפעמים מייקרוסופט שולחים לי דברים, אתה חייב לבדוק את זה, את זה, אז אין לי באמת ניסיון באז'ור, כל מה שאתם יכולים לדעת זה רק ממה שאבי סיפר וידידיה, מהחוויות שלהם, אז אני לא יכול באמת להגיד מהניסיון שלי שאני יכול להשוות. גוגל, יש להם ממשק שהוא מרגיש הרבה יותר ידידותי ופשוט, קצת לפעמים טיפה מינימליסטי בשבילי. אני חושב שהם נכנסו למשחק אחרי אמזון, ואמזון עדיין מובילים, כמובן ידידיה ואולי אבי, שיש להם הרבה יותר ניסיון עם הדברים האלה, יוכלו להגיד לי אם אני טועה או לא, אבל אני חושב ש-AWS עדיין מבחינת שירותים קצת מתקדמים מעבר ליכולות, אני מדבר על שירותים מנוהלים, כן? כן, כן. והיציבות שלהם והחלקות שלהם מבחינת הרצף, ביחס לגוגל ולאז'ור. אני אגיד לכם שבשנה האחרונה היה לי 0 בעיות עם השירותים המנוהלים, כולם הוגדרו בקלות ועבדו בקלות, לא יודע, אולי בשנים הבאות נעלה בסקייל, אז אולי יהיו תופעות שאני כרגע לא נתקלתי בהן, אבל ממש הכל היה די חלק. האתגר שאני כן בכל זאת רואה באמזון, זה שבגלל שיש המון שירותים והמון יכולות, קצת מזכיר לי את מודל, יש המון המון ידע שאתה צריך לצבור, אתה צריך, אני עשיתי כל כך הרבה עזרה, נדרשתי, אתה יודע, מכל מיני יועצים, כדי להגיע בסוף, להחליט שאני מקבל, להגיע לכך שאני מרגיש שאני החלטתי וקיבלתי את ההחלטות הנכונות. כי בכל דבר יש הרבה אופציות, כן? כמובן שאתם יכולים ללכת על כל מיני דיפולטים, ואז באמת לא נדרש הרבה ידע. אבל אם אתם רוצים להגיע לאיזשהו דיוק, אופטימליות של שימוש, חיסכון בעלויות, לא יודע, הגברת הביצועים, באמת לקחת את זה לקצה, אז המערכות קצת יותר מורכבות, האפשרויות יותר מורכבות ב-AWS. אני יכול, נדב, כן. כמו שאתה אומר, ולהגיד את זה בכמה טייטלים, ב-GCP אתה מרגיש שאתה נכנס ומתחיל לעבוד, אתה לא מרגיש צורך ביותר מדי מומחיות, ודוקומנטציה לכל סרוויס שלהם מטורפת ברמת, כל דבר מגיע גם how-to וטוטוריאלס, באמזון, כמו ב-AWS, כמו שנדב אמר, אתה צריך לשבת, לעשות כמה קורסים, להבין טוב טוב, זה לא כנס וצחק. באז'ור, אתה יכול להיכנס לשחק, אבל אתה מוצא את עצמך הרבה פעמים, לוקח את המנג' סרוויס ומיישם בעצמך. לא תמיד זה ברור למה זה לא עובד לך, גם כשיש את הדוקומנטציה, ואז פתאום אתה מגיע לכל מיני כוכביות של רמות הסרוויס, ידידי היה לי את זה עם הרדיס, חווינו את אותו בעיה, גם אנחנו התחלנו במנועל, וחזרנו לנהל את זה בעצמנו, באותם טעמים. אבל אולי הרדיס כלי נשתפר יום אחד, אין לדעת. כן, כן, והיינו בקונקשן ישיר עם אנשי טכנולוגיה, אני יכול גם להבדיל את זה ברמה כזאת, אם אתם מחפשים פיצ'רים חדשים, AWS, Faraway, לכולם. הוא הראשון שמוציא סרוויסים וכולם רוצים אחריו. אם אתם מחפשים מיקרו סרוויסס, קונטיינרים, קוברנטיס, גוגל, פארווי על כולם, וקלות שימוש, במייקרוסופט, אתם תצטרכו לדעת מה אתם עושים ולנסות הרבה ולא לרוץ מהר מאוד לפרודקשנס, עם הרבה טסטינג, אבל זה עובד בסוף. זה עובד, בסוף אתם תצליחו להרים שהסביבה עובדת, יציבה, שוב פעם, שאלה אם אתם כבר נמצאים שם או לא נמצאים שם, מה היתרונות שייתן לכם, אם אתם כבר בתוך עולם המייקרוסופט, אז קל להתממשק שם לעולם המייקרוסופטי, וזה היתרון שלהם.
אז זה בגדול ההרגשה שלי משלושת הפרוביידרים האלה. כן, אז תודה אבי, אני יכול רק באמת לדבר יותר על האמזון, קצת על גוגל, טיפה להזדהות איתך, וכמעט ולא על האז'ור, למרות שאני שומע באמת מכל מיני גורמים תחושות דומות. אני יכול להגיד שבמערכות מידע אצלנו, פעם היו באז'ור לפני כמה שנים, ה-HPC, אבל הם עזבו את זה ואמרו ששווה להם להשקיע עוד כסף, אבל לקבל שירות אחר. וזהו, זה כאילו, זה כל מה שאני יכול להגיד בהקשר הזה. אני רוצה להמשיך הלאה. אז פה באמת קצת, אמרתי לעצמי, אני אשים שקף שאני לא אשכח את זה, אז זה הארבע מערכות שאני אוספתי לעצמי, בשביל לעזור לנו בעיקר בפיתוח. אז רדמן, אין לי באמת יותר מה להגיד, סנטרי, נכון, ובלק. מה שאני רוצה להגיד על הדאטדוג, אנחנו אומנם משתמשים בשירות המנועל של CloudWatch, של אמזון הפנימי, אבל הוא שירות קצת עצוב ביחס לדאטדוג. אני לא יודע, ממש מאוהב בדאטדוג. בהתחלה בתור איש סיסטם, החלק שבי שהוא איש סיסטם מאוד מבסוט מכל היכולות של הניטור ואיך שהן מוצגות פה. היכולת שקסמה לי לפני כמה שנים של לאחד הרבה לוגים למקום אחד, לאותו טיימליין, וכשאני מסתכל על הטיימליין, רואה בעיה, אני מיד יכול לראות את כל הלוגים בכל מקום באותה נקודת זמן, מה השפיע, מה ה-PHP עשה אותו רגע, כמה CPU היה לי או לא, איפה ה-application cache עבד, היה חסר או לא, כל מיני דברים כאלה, וגם מה קרה בשרתי SQL, אז זה ברמה מאוד בסיסית. מעבר לזה, בשנים האחרונות הם כל פעם, לא יודע, כל כמה חודשים מכניסים שם עוד ועוד סרוויסים, נהיים איזה אמזון קטן מבחינת הסרוויסים שלהם, אז גם יש להם את היכולות של ניטור סינתטי של כל המערכות שלנו, אני מנטר אותם גם מבחוץ וגם מבפנים, כדי לראות לפעמים מה ההפרש, אם זה בעיה שהיא, הלקוח כמובן חווה שהיא בעיה, אני רק לא יודע אם היא בעיה חיצונית או פנימית, אז זה מאוד עוזר לי, אני יכול, יש פה תהליכים של QA, כל פעם שאנחנו יכולים, מעלים גרסה, אז יש פה איזשהו סקריפט שאני יכול להקליט, והוא דוגם שהגרסה מתנהגת באותה רמת ביצועים בכמה ממדים, שכל התרחיש נגיד של סטודנט ניגש למבחן ועובר את הכמה עמודים של הקורס, מבחן, התחלה, שעדיין נשמר האיכות חוויית משתמש מבחינת ביצועים, או בהגשת מטלות, כל מיני סנריו אחרים, אז זה מאוד עוזר לנו ב-QA, יש להם פה ניתוח של מתקפות של סקיורטי בתוך הלוגים, גם דבר מאוד נחמד שהתחלנו להשתמש, למרות שהלוגים שלנו יחסית נקיים, בגלל שה-F5 עוצר את כל השטויות, כל המתקפות שבאות מבחוץ, ואנחנו, הייתה לנו שנה מאוד אינטנסיבית במתקפות, אני בטוח שכולם, אני יודע גם משיחות פנימיות שכולם חוו חגיגה דומה, אז זה גם נושא חשוב, והרבה ניטורים של כל מיני פרמטרים אפליקטיביים, אנחנו את כל הגיבויים שלנו רוצים לדעת מה קורה, אם פתאום יש איזושהי אנומליה, כל הטסקים שרצים במודל, האד-הוק טסקים, הסקיידול טסקים, לראות שאין איזה כל מיני תופעות, דברים שגם התריע עליהם קודם, גם ידידה וגם אבי, הרעיונות האלה של לנסות להבין חיזוי, איזה מבחנים מתרחשים מתי, או איזה עומסים מתוכננים, איזשהו פעילות שהיא תגרום איזשהו עומס ולהיערך אליה מראש, אז נגיע עוד מעט גם לאוטוסקיילינג, ואתם תראו שגם אמזון יודע לתת לזה מענה מעניין, אז זה הדבר הזה. האתגרים, השאלות הגדולות ששאלנו את עצמנו בתחילת השנה, זה מה באמת יהיו העלויות החודשיות שלנו, בגלל שהתשתית יש לה את הפוטנציאל הזה של גמישות, אז גם למרות שיש לה את הפוטנציאל הזה של גמישות, אנחנו יכולים לנעול אותה ולנטרל את הגמישות הזו, ואז מי שמרגיש שהוא רוצה בכל זאת ליהנות משירותי ענן מתקדמים, אבל איכשהו לנטרל מנגנונים מסוימים של גמישות, אז גם זה אפשרי, רק לטובת השקט הנפשי. מכון ויצמן, ה-IT, למעשה פיתח גם אצלנו איזשהו מנגנונים של limiting
ברמות לואו לבל של החשבונות אמזון. אני לא היחידי שיש לו בקמפוס חשבון אמזון לשירותים שלי, כל פקולטה, כל מעבדה יש לה את החשבונות שלה, ומאוד חשוב למכון שלא יהיו מצב שפתאום חוקרים מעלים, אני יודע, 500, 600 נודים, CPU'ים, כל מיני, לחישוב של איזשהו, אני יודע, מולקולה ופיצוח איזה DNA קטן, ויש עלות אדירה לדבר הזה, נגמר התקציב של החשבון, אז פיתחו לנו מנגנונים שמגינים עלינו, ונותנים לנו התראות, שאנחנו מציעים לעצמנו לימט, ואומרים, אוקיי, אתם עוד מעט מתקרבים ללימט, יש כל מיני התראות בדרך, עד שבסוף יש עצירה מסוימת לשיקולנו ביכולת של בזבוז המשאבים, לטוב ולרע, אז זה הדברים שהטרידו אותנו. אני יכול להגיד לכם עכשיו, רצו קודם, עלו שאלות של לזרוק מספרים, ואני קצת ניסיתי להתכונן לזה, הארכיטקטורה שאתם ראיתם קודם, ברמה הכי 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 מינימלית שלה, שזה מבחינתנו באוטוסקיילינג גרופ רק שרת אחד, וגם יחסית קטן, 4 CPU עם 8 ג'יגה זיכרון, כל אחד שישווה לעצמו כמה הוא חושב שיש אצלו בקלסטרים הקטנים שלכם, עולה בסביבות $500-550 בערך, המינימום של המינימום בעלויות הכי קטנות, וזה נותן לנו יכולת לשרת קונקרנסי של בערך 750-800 קונקרנט יוזרים. כמובן באופי של ההוראה למידה שמיוחסת לשרתים שלנו, הרי כל סוג של מערכת יש לה את האופי שלה, אז זה המינימום של המינימום, ובבסיס שלנו אני חושב, אם אנחנו מנסים לחשב את, בעיקר העלות הכי גדולה שלנו זה התקשורת היוצאת, ולא בהכרח ה-CPU, הזיכרון והדיסק, שאלה דברים שהם יחסית זולים באמזון, אבל מה שהם תמיד נהנים, הרווחים שלהם לפי דעתי זה מהתקשורת היוצאת, אז אנחנו יכולים להגיע לעוד איזה, אני יודע, 800, עוד 800 עד $1,000, בשיא של השיא, של הפעילות. זה ניסיתם לשפר עם CDN? זה, יש לנו CDN. ה-CDN... זה עם ה-CDN, אוקיי. זה עם ה-CDN. ה-CDN חוסך לי 15% בערך מהתעבורה, לכל הדברים הסטטיים של... זה מיליון סדר גודל, כמה טרה בחודש בערך יוצא לך? אני חושב שזה לא משנה באיזה ענן, זה יוצא סדר גודל של בין $200-250 לאחד טרה אגרס. כן, מה שאמרתי קודם, כן. למשל, אורקל נותנים 20 טרה בחינם. כן, גם, כן, גם פה. זה יכול להיות משמעותי בחישוב הסופי. לא, לא, אנחנו ב-250 טרה. לא משמעותי. לא ב-20, כן. אני לא יודע בדיוק אם זה 250 או קצת יותר, אתה יודע, יש תקופות, אבל כן, אנחנו, במכון עצמו, אנחנו המערכת עם הכי הרבה תעבורה של כל המכון, שם המון... נדב, נתון שזרקת עכשיו, לא כולל וידאו, לא כולל וידאו, כן? נדב, זה לחודש 250 טרה? כן. נדב, 250 טרה לחודש נשמע גדול. אז אולי אני אעשה חישוב יותר מדויק ויחזור אליך, אבל... אבל אני זוכר שזה המספרים, מספרים ממש, זה הרבה הרבה מעבר לחינמי שאמזון נותן בתקשורת יוצאת. הרבה מעבר. אז שוב, באמת עוד דבר שאני מסתובב איתו צמוד בכיס, זה הקלקיולטור. לאמזון יש את הקלקיולטור שלו, שאוספים ומרכיבים לעצמכם פאזל של כל השירותים, ואתם יכולים לפעמים... אם יש לכם שירות חדש, אתם לא כל כך יודעים מה יכולות להיות העלויות, מקבלים הערכה די סבירה באמת של מה הולך להיות שם מבחינת ההוצאות שלכם, אז זה גם טוב, וגם מה שהיה חשוב לנו לפחות בשנה האחרונה זה לעשות את זה בצורה אורגנית, כל חודש להוסיף עוד איזה משהו, לשנות עוד איזשהו פרמטר, להכניס עוד איזשהו כמות מסוימת של אינסטנסים כדי לראות איך זה מתנהג, כדי... לא להיות מופתעים בצורה דרמטית מהעלויות שלנו, אז גם כן חשוב לפי דעתי אם אתם נכנסים לזה. קודם הראיתי, אנחנו
עדיין חלק מהפרויקטים שלנו, מערכות מודל ומערכות אחרות, עדיין און פרמיס בתוך המכון, חלק נמצאות באמזון, ואנחנו כל פעם מעלים עוד ועוד ועוד, אחרי שאנחנו מרגישים שאין איזה דרמה מיוחדת, וכן, אז זה הדברים האלה שקשורות בעליות תקשורת, הגנה, גם אמרנו, שירותים מנוהלים למשתמש. אז אחד מהדברים שאנחנו היינו צריכים לעשות בהתחלה בשביל האוטו-סקיילינג גרופ, זה לנסות למצוא מה השרת, מה הסוג אינסטנס האופטימלי שיכול להתאים לנו, כי אנחנו לא עובדים בשיטה של אבי, שכל דבר הוא מיקרו-סרוויס ואפשר לדייק דברים ברזולוציות לא נתפסות, אנחנו עדיין בצורה מונוליטית, יש לנו אינסטנס שמכיל כמה דברים ביחד, מכיל את הדיסק, מכיל את ה... כאילו את הסטורג' המקומי, את ה-PHP FPM ואת ה-NGINX עליו, אז רצינו לבדוק מה הקונפיגורציה המתאימה, אז הרצנו דבר שאני חושב אולי חלקכם מכירים, ואם לא אז אני ממליץ, K6, גם כן מותקן אצלנו בענן, זה היכולת לעשות load, בדיקות עומסים, load balancing, load testing, ועמדנו, העלינו את העומסים בכל המערכות, גם אחרי זה כדי לראות איך האוטומציה של גדילה וקטינה של המערכות שלנו עובדת, אבל בעיקר כדי לנסות להבין מה היחידה האטומית של אינסטנס שהיא אופטימלית מבחינתנו, לכמה קונקרנסי של יוזרים אנחנו רוצים לתת שירות פר אינסטנס. כלי מעולה, נדב, זה מולץ גם למי שלא נמצא בקלאוד. כן, כן נכון. בגלל זה אמרתי אני יציג את זה, למרות שזה עזר לנו בנקודה מאוד מסוימת וקטנה בכל התהליך מחקר שלנו, ואני לא כמובן משתמש בזה בשוטף, אלא בנקודה מסוימת. דילמה נוספת שהייתה לנו, זה איזה שירות מנוהל של דאטאבייסים, האם לעבוד עם ה-RDS, שהוא היותר מסורתי ושכיח, או לעבוד עם האורורה, היותר מתקדם ומודרני, ובאמת גם אני חושב גם ידידיה דיבר על זה קצת, שהאורורה היא באמת יותר מרגשת, אבל העלויות שלה גם לא קטנות, היא עולה בערך פי שלוש מפתרון יחסית דומה של RDS. ב-RDS התלבטנו בין MySQL, MariaDB ופוסטגרס. טוענים שהפרפורמנס גם פי שלוש יותר טוב. אז אני אדייק פה את העניינים, ראיתי את זה ובדקתי. אם אתה מתקין MySQL RDS, ומתקין MySQL אורורה, אז האורורה היא פי חמש יותר מהירה. אם אתה מתקין פוסטגרס RDS, ואם אתה מתקין אורורה RDS, אז האורורה RDS היא פי שתיים יותר מהירה. כן? יש לנו פה כל מיני סוגים של אנג'נים של דאטאבייסים, וכל אחד את הגדילות השונות. מבחינת עלויות, העלויות הן בערך פי שלוש, בין RDS לאורורה. אז מכיוון שאנחנו רחוקים בינתיים, מלהגיע לקצה או לא יודע, כל מיני אתגרים עם RDS, הוא כל כך עובד בצורה טובה וסבירה מבחינת ניהול, אז עם כל ההתלהבות שלי ורצון ללכת לכיוון אורורה, אני לא משתמש בו כרגע. אולי בעתיד, אולי בדברים שקשורים לאנליטיקות, אני אראה לכם את זה בסוף, אולי שם אנחנו נשתמש באורורה, גם כי אנחנו רוצים את האנליטיקות שלנו מאוד מהר. החוקרים רוצים את התשובות עכשיו ולא לחכות שבוע. וחיכינו שבוע לדברים, אז בהקשר מאוד נקודתי, זה עוד דבר שיפה בשירותים המנוהלים, שאתה יכול כמה במקביל, שונים, אתה יודע, לעלות אינסטנס של RDS, או כמה סוגים של אנג'נים, להשוות ביניהם, מאוד מאוד מפנק את מי שחוקר את זה, את הצד הטכנולוגי של דברים, אבל בסופו של דבר אנחנו ב-RDS של MariaDB, זה השורה התחתונה, אחרי כל הסיפור הזה. אני יודע, מה שאמרת והסברת פה, זה גם נכון לכל השירותים המנוהלים. כן, נראה לי. כנ"ל הדאטה-דוג. כן. מוצץ, מבטיח. אבל קחו בחשבון, תבדקו את התעלות מול התועלת, מה אתם יכולים להשיג. באמת, נדב הגיע פה לאיזשהו דשבורד דאטה-דוג מודלי, אחד המתקדמים. כן. אני חושב שצריך לבחון את העלויות של הסיפור הזה, וכמה שרתים אתם מריצים. נכון. מסכים לגמרי, היו לי גם הפתעות עם הדאטה-דוג, למזלי באמזון לא היו לי הפתעות כי הייתי סופר זהיר, אבל בדאטה-דוג הדלקתי לי סרוויסים, פתאום חיוב חודשי
התקשרו אליי מהתקציבים, צעקו עליי, מאיפה אני פתאום עכשיו מוריד את הכמות כסף הזו מהשירותים של הדאטה דוג, אז כמובן נהייתי הרבה יותר זהיר, אין לי שם את המנגנוני ההגנה שיש לי באמזון, ששם המכון מגן עליי שאני לא אחרוג מדברים, אבל מסכים, אבי צודק, בטח גם ידידה יצטרף לעניין הזה, תיזהרו מדברים של שירותים של חריגות. לא עם דאטה דוג, עם סטאק טרייס. אתה יודע מתי נהיים זהירים, בדיוק אחרי שקורה דבר כזה. אחרי החשבונית הראשונה, בדיוק. בדיוק, אחרי החשבונית הראשונה של הסרוויס ששכחת. כן, כן, כן. לא, ממש היה לי אי נעימות גדולה עם השטויות שעשיתי, אבל למזלי זה היה בדאטה דוג ולא באמזון, אז אפשר היה. טוב, אני אדבר קצת על האוטוסקיילינג, כמובן, כל מה ששמעתי עד עכשיו כמובן תקף גם לאמזון. באמזון יש את הארבע מצבים האלה, את המנואל סקיילינג, שאני יכול להחליט, אוקיי, בא לי עכשיו פתאום להגדיל בעוד מכונה מסוג מסוים, כאילו, מהאינסטנסים שהכנתי לי מראש, את האוטוסקיילינג גרופ שלי, והיא מצטרפת לחבורה, לעלות ולחבות. יש את הדינמי, הדינמי שמושפע מחוקים, מפרמטרים, קודם כל מאוד מסוימים שיש באמזון, שזה או CPU, או Network In ו-Out, או כמה ריקווסטים מגיעים לכם ל-Load Balancer, כאילו כמה הוא צריך לשרת. זה ארבע פרמטרים של ברירות מחדל שזמינות. מעבר לזה, אפשר כמובן להתחכם, זה עזרו לי ככה בעצות של ייעוץ, יש את ה-CloudWatch, ואז אפשר לתוך השירות CloudWatch להעביר מידע כמו מה שדידיה ואבי סיפרו קודם, של להיכנס לדאטאביס ולראות כמה פעילות מתוכננת לי מחר של מבחנים או כל דבר אחר, לשלוח את המידע הזה ל-CloudWatch, ברגע שזה ב-CloudWatch, בשירות הזה של אמזון, אז זה זמין לשירות של האוטוסקיילינג גרופ, ואז הוא יכול על בסיס זה להחליט אם להוריד או להעלות מכונות מתי שרוצים. אז זה הדבר הזה. יש סקדג'ולינג פשוט, שאם אתם מכירים את הנורמות פעילות אצלכם במוסד, ואתם יודעים שמתוכנן משהו מראש, אז אתם יכולים להגיד, אוקיי, ביום מסוים, בשעה מסוים, תדליק לי, שעה אחרת תחבא לי, או חד פעמי תדליק לי משהו ותחבא לי באותו תאריך. אז זה הסקדג'ולינג, ויש את מה שאני פה מראה לכם, שזה יחסית חדש, ואני לא השתמשתי בו עדיין, אבל אני מתבונן בו, אבל לא הפעלתי אותו, זה הפרדיקטיב סקיילינג. Machine Learning, רץ ובודק לכם לבד מה קורה, אני חושב שזה פשוט צריך לאמן אותו על איזושהי תקופה מסוימת של עבודה, מינימום סמסטר או שנה באמת כדי לראות את התמונה היותר רחבה, ואז הוא יכול להגיד לכם ולהמליץ לכם, אפילו לתת לו בצורה אוטומטית לעלות ולהוריד מכונות. כמובן כל הדברים האלה זה כדי לעלות ולהוריד אותם לפני שמשהו קורה, כדי שהחוויית משתמש תהיה כזו שהיא חלקה, שלא כשיש עומס רק אז דברים קורים. אני חושב שכל העננים נמצאים עם יכולות דומות כאלה, אני בטח גם אבי או ידיע יוכלו להגיד לי גם אצלהם, כן. מה זה אצלהם, באז'ור או בגוגל שיש לי פחות ניסיון, יש דברים דומים, אבל יש לי תחושה שכן, אז זה הדבר המפנק הזה, והכל כמובן קשור רק ל-CPU ורם, לא לדיסק, ואני אמשיך הלאה, אוקיי, עוד עצה, מאוד טובה שקיבלתי ועדיין לא השתמשתי בה, זה תופעה שיש באמזון, ואני גם לא יודע אם יש אותה במקומות אחרים, זה spot instances. לאמזון יש הרבה EC2, הרבה מכונות שהם provisioned, אני יודע מה, רשומות מראש לחצי שנה קדימה, לשנה, שלוש שנים, ולא תמיד משתמשים בהם, או מכונות ש ארגונים אחרים רוצים למכור אותם ולמחזר אותם, אז יש בורסה של מכונות שאתם יכולים לקבל אותם במחירים ברצפה, אני מדבר איתכם על 10% מהעלות של מכונה, אותה מכונה שאתם משתמשים בה בעוד on demand, ולמעשה נוצר סביב הבורסה הזאת של spot instances, שהוא שירות שאתם יכולים להגדיר לכם כל מיני פרמטרים, ואז במקום שיהיה לכם אינסטנסים און דימנד, שהם יחסית הכי יקרים שיש, למרות שהם באופן כללי הם זולים, אבל הם הכי יקרים שיש בתוך אמזון, אתם יכולים להגיד, אנחנו רוצים במקום אינסטנסים און דימנד, רוצים ספוט אינסטנסים, ואז מגדירים חוקים, ואז למעשה זה נכנס לפעילות, וזה אינסטנסים שבאים והולכים, הם יכולים להיות
דולקים לאיזה כמה שעות ואחרי זה להיעלם ובמקומם יעלה אינסטנס אחר, אבל כל הדברים האלה ליוזרים שלכם חלקים, כי מי שמנהל את זה זה האוטו סקיילינג גרופ, אתה רק ממשקים אותו עם כל המנגנון הזה. אז זה נחמד ומשרשע, אבל אני עוד לא שם, אני לא בסקלות שאני מרגיש. חברת משוב שהיא בסקלות אחרות לגמרי ממני, הם כן משתמשים בזה, כי זה להם עושה חיסכון מאוד מאוד גדול, יש להם עשרות אינסטנסים שרצים, אני לא הגעתי ליותר משלושה אינסטנסים כרגע שרצים, כמובן בגדלים מתאימים, אז זה חשוב שתכירו למי ששוקל. ההתלבטות שהייתה לנו בין קלאוד פרונט המובנה, השירות המובנה של אמזון לקלאוד פלר, יש איזושהי קבוצה בינלאומית, שלמעשה אנחנו ככה יצרנו, האמת, בשיתוף עם ג'יאנט, אנחנו זה מיטל, ג'יאנט זה הארגון על האירופאי של כל האנרנים, כן? וניסינו בזמן אמת, זה היה לפני שנה וחצי בערך, בתקופת הקורונה, איך שכולם נכנסו לדרמות האלה של איך אנחנו עושים סקייל מאוד מאוד גדול מהיום למחר, אז יצרנו שקבוצת טלגרם ושם החלפנו מידע, ובתוך ההחלפות מידע האלה ראיתי שחלק מהאנרנים האחרים משתמשים בקלאודפלר, ולא דווקא בקלאוד פרונט של אמזון, כשהפתרון שלהם הוא אמזוני, ואני חושב שאחד הדברים, שני דברים שעניינו אותם כיתרון, זה אחד הדידוס, המנגנון דידוס שאני חושב שאתם מקבלים שם, שהוא מאוד חשוב, חוסך עלויות וגם מן הסתם מנטרל התקפות, זה משהו שמגיע עם הקלאודפלר, ולא עם הקלאוד פרונט של אמזון. באמזון אתם צריכים לקנות שירות מאוד מאוד יקר, מאוד יקר, של שילד, דאטה שילד, וואף שילד, וואף שילד אדוונס, שזה אלפי דולרים לחודש, לא משהו שבכלל בסקאלה של הכסף שאנחנו מוכנים להשקיע בתחום, ובעיקר רק להתקפות דידוס, כן, אני לא מדבר על הדברים השוטפים, פשוט זה, לכולם כשהם מותקפים, אז זה מייצר המון עלויות, זה המוטיבציה פה, להימנע מעבר לפגיעה בביצועים, שהיא מצליחה לנטרל, המערכת היא גם כן מנטרלת את העלויות הגדולות שיכולות להתרחש במצב כזה, אז זה דבר אחד חשוב שכדאי לתת עליו את הדעת. דבר שני שיש להם בקלאודפלר זה היכולת לתת דחיסה של תמונות, לא יודע אם בהכרח וידאו, אבל תמונות, שזה גם כן משפר את הביצועים, אני לא מתעסק עם זה בכלל, ולמעשה כל תמונה שיש אצל יוזר שלי שאלה תמונה לתוך המודל, לתוך איזשהו קורס, ברגע שהיא עוברת דרך הקלאודפלר, הוא יוצר לה מספר גרסאות, ואם אתם במובייל צופים, אז אתה מקבל תמונה קטנה, משתדלים לשמור על האיכות והרזולוציה, אבל אם אתה צופה בבית, בלפטופ שלך, אתה מקבל תמונה באיכות מאוד גבוהה. אז זה גם שירות מאוד נחמד שיש להם, ששמעתי שאחרים נהנים ממנו ואני לא, אבל בסופו של דבר אני די מבסוט מהקלאוד פרונט, קודם זרקתי ככה בקטנה, אני מדגיש את זה שוב, הוא מצליח לחסוך לי מעבר לביצועים, כן? כי השרתים, הזון שלנו נמצא באירלנד, אירלנד לונדון, ואנחנו, ובישראל יש פופ בתל אביב, אז למעשה הקלאוד פרונט משכפל את כל הדאטה שהוא יכול לשכפל לתוך הפופ הזה, כדי שהחוויית גלישה בתוך ארץ ישראל, עד שיהיה פה זון ישראלי, או כמה זונים ישראלים, אז הוא למעשה מקרב את הדאטה שלי מהזון הרחוק באירלנד לפה לישראל, ואנחנו שמים לב ש-15% מכל ה-CSS'ים, JavaScript'ים, תמונות מסוימות, שהן קבועות ולא זמניות, אז הוא מצליח לחסוך אותן, מבחינת ביצועים שזה נחמד, ואנחנו מקבלים גם ביצועים מאוד מאוד טובים, גם אם אני משווה את זה בצורה מוזרה לביצועים שאני מקבל מתוך המכון עצמו, אז גם עם האמזון הרחוק אני עדיין מקבל ביצועים טובים, אני לא 100% יודע אם זה קלאוד פרונט לבד, או שזה גם כל המערכות שם שהן עובדות בצורה השרתים, באמת, קאטינג אדג' CPU'ים, רמים, כל ה-latest technology של אמזון, אז קשה לי להפריד. טוב,
נושא נוסף שהיה לנו שהוא אתגר מסוים ובסוף קיבלנו איזושהי החלטה, זה באיזה מקום אנחנו נאחסן את הקוד של המודל, באיזה סטוריג'. אז לאמזון יש את השלושה, אני יודע מה, סוגים המאוד בולטים, הבלוק סטוריג' שהוא ה-S3, אובג'קט סטוריג' שהוא ה-S3, הבלוק סטוריג' שהוא ה-EBS, לוקלי, בדרך כלל מודבק וצמוד לכל אינסטנס של EC2 שעולה, ויש את ה-EFS, EFS זה ה-shared storage, שהוא היותר איטי. בהתחלה, מסיבות של פינוק, פינוק של deployment, חשבתי לשים את הקוד במקום אחד, ב-EFS, וכל פעם שעולה או יורד אינסטנס ב-auto-scaling group, הוא מתממשק במאונט לדבר הזה, איזשהו משהו שאני עושה במקומות אחרים, ודי נוח, אבל ה-EFS היה איטי מדי בשביל בשביל ה-PHP, גם עם כל הקשינג שהדלקנו, עדיין בכל מיני עמודים בתוך המודל, כשאתם מציגים את העמוד, המודל עושה סריקה של מצב הפלאגינים, של מצב כל מיני אלמנטים שיש לכם בעמוד, מבחינת הערכת עיצוב, וזה מעט את כל התצוגה של עמוד. אז החלטנו בסופו של דבר שאנחנו מאחסנים את הקוד של המודל על ה-EBS עצמו, יש כל מיני סוגים של פייל סיסטמים, ואנחנו עובדים עם IO2, יש גרסאות של GP2 או 3, שזה איזשהו גרסאות יותר ראשונות של EBS'ים, אבל זה הפייל סיסטם, והוא מאוד מאוד מהיר, כמובן דיסקים של SSD, חוויית משתמש מאוד טובה. אז לחסוך לכם את כל הדילמות האלה, איפה לשים את הקוד, עדיף שמה, טיפה לשנות את הסקריפטים של ה-deployment, הכל עובד חלק. זה תובנה חשובה. דאטה אנליטיקס, כמו שאמרתי בתחילת המצגת, אחד הדברים הכי חשובים זה למחלקה, למה שאנחנו עושים, זה המחקר האקדמי, ואנחנו כרגע בוחנים עוד מערכות של BI ודאטה אנליטיקס, כל אחד והסוגי מחקרים שלו והממשק שלו לסוגי נתונים אחרים, אבל מתוך אמזון אנחנו משתמשים בשירות המנואל של קוויקסייט. זה מקביל לקליק ויו, שאני מניח שחלק מכם יש להם במוסדות, או פלטפורמות של פאוור בי-איי או דברים כאלה, ומה שנוח ויפה שזה פשוט מתחבר מאוד בקלות, כמו כל סרוויס מנואל באמזון, לשאר הסרוויסים, ואפשר מאוד מאוד מהר לייצר דשבורדים לחוקרים מסוימים, ל-PIs, למדענים אחרים בתוך הארגון. כמובן כל אחד לפי ה-IRB שלו, לפי איזה נתונים מותר לו לראות. מאוד מאוד מהיר, אם אנחנו עושים ניתוחים שהם לא בעזרת מערכות יהודיות לדברים כאלה, אז יש דברים שלקחו לי, עיבודים שלקחו לי שבוע של ריצה אינסופית, עד שהגענו לתוצאות ולנתונים, ופה באמת אפשר תקופת זמן מאוד מאוד קטנה, שעות בודדות לפעמים, נשמע לכם הרבה, אבל בשאלות מחקריות זה ממש יחסית קצת, להגיע לתוצאות מאוד יפות ומרשימות, וגם לצרוך, כמו שקודם דיברנו, יש לנו את ה-RDS, שזה הדאטאבייסים המנוהלים של אמזון, אני יכול גם להחליט שעבור השירות המסוים הזה, אני דווקא מעביר את הנתונים שלי, או משכפל אותם לתוך האורורה, רק כדי להריץ אנליטיקות יותר מהר, אז גם דבר מאוד מפנק, לידיעתכם הכללית. אני רוצה לדבר, אני רואה שזה ככה ממש לקראת הסוף, שקפים אחרונים, אז אחד הדברים, אני חושב שאולי גם ידידיה קצת דיבר על זה, ואני לא זוכר בדיוק אם אבי כן או לא, אבל יש איזושהי אפשרות, איזשהו תוסף למערכת מודל, שמאפשר לנו את כל המודל דאטה לשים בענן, את כולו או חלק ממנו, בדבר שנקרא Object-FS, זה פיתוח של מודל פרטנר שקוראים לו Catalyst, הם נמצאים באוסטרליה, ויש להם באופן כללי כל מיני פיתוחים מאוד מאוד מעניינים לענן, אני חושב הם אחד מהמודל פרטנרים
יותר גדולים ממודל. הגדולים, כן, נכון? יותר גדולים ממודל. הם יותר גדולים ממודל. המרשימים ביותר, ועם הניסיון הכי רחב, בהרבה עננים, לא דווקא בענן אחד מסוים, אז האובג'קט אפס הזה שהם פיתחו, הוא מתאים לכל העננים, ולכל הסוגי אובג'קט סטוריץ' שיש, ואני התחלתי להשתמש בו בשביל לקחת דווקא חלק מה-on-premise שלי דווקא, לא מהענן, לא המערכות מודל שלי בענן, אלא המערכות on-premise שלי, לקחת את כל הווידאוים הגדולים, ואת כל הבקאפים הגדולים והמיותרים, שלא ישכבו לי מקומית, אלא כדי שיהיה לי גיבוי מרוחק לכל הדבר הזה, והכל בעזרת האובג'קט אפס הזה, מתקינים אותו ויכולים להגדיר אותו ולעשות פילטרים ולהגיד חלק מהמודל דאטה שלי יישב בענן בכלל. יש גם ספקים זולים אחרים חוץ מהגדולים של S3 נכון. או וסאבי וכאלה דברים שמאוד מאוד אטרקטיביים במחיר אם אתה לא צורך אותם בדאונלוד. כן, כן, כן. אז לגמרי, אני מסכים לגמרי עם ידידיה. אחד הדברים היפים ב-S3, לא הספקתי לרשום אותו פה, אבל אני חושב, לא הספקתי לרשום אותו, הדבר הבא זה משהו אחר. ה-S3 הספציפי של אמזון, אני חושב שגם בעננים אחרים יש את זה, יש לו איזה 5 רמות. הוא מתחיל מסטנדרט, ולאט לאט הוא מחמיר מבחינתי למצבים מאוד מפנקים, שאם אתה לא משתמש בקובץ, נגיד את כל הגיבויים שלי העליתי לתוך ה-S3, bucket S3 של אמזון, ואני איזה חודש לא משתמש בהם, זה עובר לבקט אחר שהוא, גם העלויות שלו הן יותר נמוכות, תכף אני אגיד מספרים, אבל זה עובר לבקט שהוא בשם אינטליג'נט משהו, ואחרי זה, אם אני לא משתמש בו עוד איזה 30 יום או 90 יום, אז זה עובר לבקט יותר, עם עלויות יותר נמוכות, וזמינות גם קצת יותר נמוכה, שקוראים לזה גליישר, ואם עוד פעם אני לא משתמש בו גם איזה 90 יום, אז הוא עובר לעוד רמה יותר איטית, כאילו יותר קפואה, שמבחינתי זה, נגיד במקום שאני אקבל את הקובץ בקאפ תוך שנייה, אני מקבל אותו תוך כמה דקות, 5 דקות או משהו כזה מרגע שביקשתי אותו, ואז העלות שלי היא פשוט כמעט אפסית, אני לא מבין איך הם מרוויחים שם הכסף, כן, זה אלפיות הדולר לג'יגה. לא, זה פחות מדולר, זה 23 סנט. אני אומר, אלפיות, כן, אתה מגיע שם ל-0.0. כן, לטרות, לא לג'יגות, לטרות. כן, לטרות, כן. כן, אז אני לא מבין את זה. ויש את המצב הכי... אני יכול להכניס, כן, ריטנשן שאומר גם תזרוק לי את זה אחרי שנה, בצורה אוטומטית. בדיוק. אז אנחנו גם עושים, מעבר לגיבויים היומיים, חודשיים, יומיים, שבועיים, חודשיים שלנו, יש לנו גיבוי השנתי. בכל זאת, לא יודע, אנחנו קצת, יש את החששות המסוימות, אז אנחנו שמים באמת סנאפשוטים של כל הגיבויים פעם בשנה, וזה גיבויים שאני לא צריך אותם באמת ביום-יום, והם מבחינתי שוכבים בהכי רחוק שיכול להיות שם, בסוג סטוריג' הכי פחות זמין, שזה אומר שתוך שעתיים, שלוש, אני מקבל אותו מרגע שביקשתי, לא תוך דקה ולא תוך אלפיות שנייה, כן? כל אחד והעוצמה שלו. אז אני אספר לכם שתכירו את זה, כי אני חושב שזה יכול להתאים לא רק למצב שאני נמצא בו, יש פה עוד כל מיני מצבים אחרים שאנשים הציגו, כאילו case studies או רעיונות ללמה זה יכול להיות שימושי, תשקלו. זה, אפילו אם לא שמתם את כל המודל שלכם בענן, יש עדיין, אפשר לפנק קצת חלק מה-on-premise שלכם. דבר נוסף שהוא נולד כתוצאה מהדבר הזה, שאני טיפונת בודק, למרות שיש לי כבר... מערכת וידאו שאני מאוד מרוצה ממנה, מה שאמרתי קודם, המדיאל, יש את האפשרות הזו, זה גם איזשהו תוסף שכתבו קטליסט, שקוראים לו סמארט מדיה, ומה שהוא עושה, כל וידאו שיוזר שלכם מעלה לתוך המודל, הוא בבקגראונד מתחיל איזשהו סקדג'ואל טאסק, שלוקח את הוידאו הזה, מעלה אותו לענן, ומתחיל להריץ אותו באיזשהו סדרה של עיבודים, הכל לשיקולכם, אתם לא חייבים להפעיל את כל הדברים האלה, פה פשוט זה מראה את כל הווריאציות, אפשר לעשות לוידאו person recognition, face recognition, אפשר לתמלל אותו, transcribe, להעביר אותו מפורמט לפורמט, בסופו של דבר שעובר את כל התהליכים שהחלטתם שאתם רוצים שהוא יעבור, הוא חוזר בחזרה הלינק לתוך המודל, היוזר לא הרגיש כלום, מבחינתו...
לא קרה כלום, הכל באותו מקום, אבל הווידאו שלכם הוא כבר לא און פרמיס, הוא בענן, הוא באיזה בקט, או יש לאמזון שירות שאני עוד לא משתמש בה, אבל כל פעם מחפש סיבה, זה המדיה סרוויסיס שלו, זה המקבילה לקלטורה, פנופטו, מדיאל, סדרה של סרוויסים שהם משמשים להזרמת מדיה, וזה משתמש באלמנטים מאוד מסוימים מהסרוויסים האלה, אבל לא באמת בסטרימינג מדיה שלהם. אז גם איזשהו משהו שאני מספר לכם, אולי אתכם מעניין לחקור את זה, אני עוד אין לי מסקנות דרמטיות, עשיתי ניסוי קטן, זה עובד, אבל לא בסקאלה גדולה, לידיעתכם הכללית. ברכות, טוב זהו, אז אני בסוף שלי, באמת, תודות לכל כל הצוות תשתיות הענן שלנו בתוך מכון ויצמן, שמלווה לאורך כל המהלך המאתגר הזה, הרבה ידע שצריך לצבור, חשוב שיש מישהו שיודע את זה בתוך הארגון שלכם, עזרו לנו בשלבים הראשונים גם חברה שעבדה עם המכון עד לפני כמה זמן, קוראים לה מידלינק, גם כן היו להם שם יועצים ועזרו לנו להקים את התשתית בצורה ממש טובה, חשוב, לדברים הקטנים שאפשר לפספס, ולצוות אמזון ישראל שאנחנו בקשר ממש טוב איתו, והיועצים שהם גם כן מספקים לנו דרכם, ומי שהיה כשהכנתי את זה, אייל עוד עבד איתנו במחבא, אבל עכשיו הוא כבר לא בתפקיד, ויכול להיות שיחליף אותו מישהו אחר, אבל גם אייל שעשה לנו עבודה מאוד חשובה, בזה שהוא כל שבוע, כל איזושהי תקופה, סרק את כל העננים, ואמר לנו, תעבדו עם הספוט הזה ולא עם הספוט ההוא, יש פה איזה טריק ב-RDS שכדאי לנצל או לא, כל מיני שיקולי הבטחת כאלה ואחרים, כל אחד, באמת, אייל ואחרים, כל אחד תרם את העצות שלו, וזה באמת אוסף של עצות שהצטברו למה שאתם ראיתם פה. כמובן, כל מוסד שירצה שיחה יותר hands-on, אני משחרר את זה ברשותכם, כל מוסד שירצה שיחת hands-on, איך מגדירים ומקנפגים, נוכל לשתף בצורה פרטית, את ההגדרות שלנו, אין פה סודות גדולים, באמת, אני חושב שיש כמה דברים מאוד קטנים שיכולים לעזור בחסכונות של כסף למי שזה חשוב לו, אבל מעבר לזה רק איך מחברים את הלגו הזה, יש לנו ניסיון די טוב בזה, שהוא זמין לכולכם באופן אישי, אז תודה על ההקשבה, ראיתי ששאלתם שאלות תוך כדי, אבל מי שרוצה יכול עכשיו באמת לנצל את הזמן לשאול שאלות, גם אותי ספציפית על מה שראיתם, אבל גם את כל שאר המציגים, או בכלל, מי שרוצה לספר מהחוויה שלו, התלבטויות, דברים שלא חשבנו עליהם, אני חושב שעכשיו זה יכול להיות הזמן, אפילו שכאילו אנחנו קצת חורגים מהזמן שתכננו, אני מניח שיש לכם עוד קצת זמן להישאר ולהעלות את הנושאים האלה. אז בבקשה. איך אני מעביר פה עוד פעם לגלרי? הנה אני. טוב, כולם שקטים, נראה לי כבר מתחילים כל אחד, פותחים חשבונות, כל אחד בענן, מתחילים להעלות תשתיות. מסוקים לדשבורדים, כן. כן. יותר נראה לי שהם מול השולחן ולא מול הענן. ידידיה, אבי, אתם רוצים להוסיף עוד משהו? אולי לחדד דברים שאני אמרתי. אני חושב שהגענו תוך כדי, ובאמת העלית הדברים ככה שאולי פספסנו בהצגה שלנו, אבל אני אמר פה הכל, אני חושב. אין, גם אני מרגיש שמיצינו את התחום, ואפשר ללכת אחורה מהענן, לחזור כל אחד לשולחן שלו. התחלתי ב-There is no cloud, רק תגלה לכולם שזה, הכל שקר. כן. טוב. שקטים. תודה רבה לכולם. תודה, תודה. תודה למשתתפים. תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה. היה ממש מעניין. כן. נכון, הצעה אחרונה לכולם, שרתים רק במרכז. לא לשים בצד. תודה רבה. בכיף.
יאללה, יום נעים לכולם. הקלטה תהיה זמינה עוד מעט. אתה תשלח את במייל? כן, במיילים פרטיים אני אשלח את זה, למי שישתתף. כמובן, מי שיפנה אלינו יקבל את זה גם, אבל... תודה רבה. בכיף. יום טוב. יאללה, יום טוב לכולם. תודה לידידיה ואבי.